מרכז מתוק מדבש, ארגון עולמי להפצת לימוד הזוהר הקדוש ותורת הנסתר. מתוק מדבש הוא פירוש על כל הזוהר הקדוש מילה במילה, שהתקבל באהדה גדולה בקרב כל חוגי ישראל, ופתח את הלימוד בספר הזוהר הקדוש לכל בית ישראל. רשת שיעורים עולמי, מערכת שיעורים מסועפת וענפה חובקת תבל, מזכה המוני לומדים, בהם גם בעלי בתים העושים לפרנסתם, לזכות אף הם בטעימת מה מעילה לחיים, וללמוד בספר הזוהר הקדוש וכתבי האריזל. מרכז מתוק מדבש כולל פעילויות של רשת כוללים, הפצת שיעורי זוהר בתקליטורים, הפצת קונטרסים, הכשרת מגידי שיעורים, הפצת ספרים לבתי כנסיות ומדרשות בחינם. ניתן להזמין את ספרי הזוהר הקדוש עם פירוש מתוק מדבש 22 כרכים בטלפון 02-50-222-33. שיעור זה שלפניכם נמסר על ידי הרב הגאון יצחק כהן שליטה, מגיד שיעור ותיק במערכת השיעורים של מרכז מתוק מדבש. לפרטים 054-47-69-506. טוב, בעזר השם יתברך, שלום לכולם, ערב טוב. אנחנו נמצאים יום לפני חג החנוכה, חג גדול מאוד, אורו של משיח מתגלה בו. נעסוק אם ירצה השם היום בזוהר הקדוש עם ביאור מתוק מדבש, מתוך מאמר נס חג החנוכה, מאמר מיוחד. האמת היא שבזוהר הקדוש כמעט ואין מאמרים על עניין חג החנוכה. המאמר, יש אזכורים כאן ושם, אבל המאמר שיש בו מה ללמוד זה המאמר שלפנינו. אנחנו נתחיל בו לאט לאט, ולקראת סיומו אם ירצה השם נראה כל עניין חנוכה, הניסים שנעשו בו, המנהגים שנהגו בו, עד שנסיים אם ירצה השם בסביבון. מה יש בסביבון הזה? כמה דברים גדולים ועצומים יש לך במשחק ילדים הזה. מנהג ישראל קודש, איך משחקים גם. הכל נלמד, אם ירצה השם, בשיעור זה. ובכן, מאמר גלויות ישראל ונס חג החנוכה. הוא מבואר בו, כי הנמצא בעת צרה צריך לשוב ולהתחנן לקדוש ברוך הוא. זאת אומרת, דבר ראשון אנחנו לומדים, אדם שנמצא בזמן של צרה, של קושי, יש לו מצווה להתפלל. תפילה בעת צרה זה דין תורה, דאורייתא. הרמב"ם כותב בהלכות תפילה, מצוות עשה להתפלל בכל יום ויום, שנאמר ועבדתם את השם אלוהיכם. מפי השמועה למדו שהעבודה זו תפילה, שנאמר לו עבדו בכל לבבכם. אבל איזה תפילה היא מדין תורה, כותב הרמב"ם? אין מניין התפילות מן התורה. כמה תפילות תתפלל ביום, ואין משנת התפילה הזאת מן התורה, ואין לתפילה זמן קבוע מן התורה. אבל זה שאדם מתפלל אפילו פעם ביום, זה דין תורה. מתי זה הפעם ביום? כותב בספר אגרות משה, פשוט, גם אלו שחולקים על רבנו הרמב"ם וסוברים שתפילה היום זה דרבנן, הם מודים שבעניין, בזמן של עת צרה, חס ושלום, כשאדם מתפלל, זה דין תורה. דין תורה, תפילה בעת צרה, הרי שהיא דין תורה. כך פסק בספר החינוך, כך כתב רבנו הסמק, כך כתבו הרבה ראשונים, שתפילה בעת צרה, הרי שהיא דין תורה, על פי דרכו של רבנו הרמב"ן, שהוא כותב כך בפירוש. ובכן, כאן אומר הזוהר הקדוש, נמצא אדם שנמצא בעת צרה, צריך לשוב ולהתחנן לקדוש ברוך הוא. ממי לומדים את זה? כשם שנהג דוד בברחו מפני אבשלום בנו. אם ירצה השם נראה מה היה הסיפור עם דוד. הוא מבאר שכן היו נוהגים מלכי בית יהודה, שעל כל צרה פשפשו במעשיהם ושבו בתשובה. הרי הגמרא אומרת בפירוש, אם אדם רואה שאיסורים באים עליו, רואה קשיים, לא הולך לו, לא מסתדר, יפשפש במעשיו. אין לך שום נזק, אין לך שום דבר שאינו הולך כרצונך, אם אין עוון מסתתר אחריו. רק אם אתה מהצדיקים הגדולים מאוד מאוד, שפשפשת ובדקת ולא מצאת, אומרת הגמרא, תחפש אם אין ביטול תורה. ואם גם בביטול תורה אתה מושלם, אז זה רק בשביל להוסיף לך על השכר לעולם הבא. אבל אחרת, כל דבר שלא הולך כרצונו של אדם, הרי שהוא בגלל חטא. אז מה תעשה כשמשהו לא הולך כרצונך? אם זה לא הולך לך, אם אשתך לא עושה את רצונך, אם החבר שלך לא עושה את רצונך, אם לא הולך לך, תערער בתשובה, תקרא לקדוש ברוך הוא. וממשיך ומבאר,
כי כשחטאו ישראל בבית ראשון, בבית המקדש הראשון, גלו אז לבבל, ושבו בתשובה וחזרו לארצם. אבל כשחטאו בבית שני, נשתעבדו תחת מלכות יוון, שהחשיכו פניהם בדוחק וצרות. אם כן, הגלות הראשונה הייתה בבבל, הגלות השנייה הייתה גלות יוון, שלזכר זה היום אנחנו עושים את החנוכה, כפי שנראה בהמשך. עד מתי נמשכה הגלות שהייתה ביוון? עד שהעיר הקדוש ברוך הוא את מתתיהו ובניו להשיב את פלטת בית יהודה. ומסיק, עכשיו אנחנו נמצאים בגלות הרביעית. מה עם הגלות שלנו? מתי אנחנו נצא? הרי הראשונים בזמן גלות בבל חזרו בתשובה, חזרו לארצם. השניים בזמן מתתיהו, גם כן עשה להם נס על ידי מתתיהו, יצאו מגלות יוון. מה איתנו היום בגלות אדום, בגלות האחרונה הזאת? הוא מסיק כי סיום הגלות הזו הרביעית ואת הגאולה תלויים בתשובת בני ישראל. אין הדברים תלויים אלא בתשובה. ובכן, אבא ונבאר, מה זה הגלויות? מאיפה צמחו הגלויות? אומרים חז"ל, אברהם אבינו בברית בין הבתרים, נראה לו הקדוש ברוך הוא כפי שכתוב בחומש, ויהי השמש באה ועלתה היה, והנה תנור עשן ולפיד. אומרים חז"ל, 4 דברים הראה הקדוש ברוך הוא כבר לאברהם אבינו. מה הראה לו? 2 טובים, 2 לא טובים. הראה לו את הגיהנם, והראה לו שעבוד מלכויות. זה הגלות שהיום אנחנו בה. והראה לו לצד הטוב את מתן תורה ובית המקדש. יש לך 2 שליליים, 2 חיוביים. אומר לו הקדוש ברוך הוא, כל זמן שבניך עסוקים ב2, הם ניצולים מ2. פירשו מ2, הם נידונים ב2. אם יש עבודת בית המקדש, יש לעם ישראל מתן תורה, אין שעבוד גלויות. המלכויות לא יכולים לשלוט עליהם ואין גיהנם. אבל אם אין תורה ואין בית המקדש, יש רחמנא ליצלן שעבוד גלויות. שואל אותו הקדוש ברוך הוא שאלה את אברהם אבינו. אומר לו, תבחר אתה לעם ישראל, אחד מהשתיים, כשהם לא יעשו את רצוני. תבחר או שירדו בניך בגיהנם כשהם חוטאים, או שישתעבדו בין האומות. מה שהיום אנחנו בגלות. אתה אברהם תבחר. אומרים חז"ל 2 דעות. רבי חנינא אומר, אברהם בירר לו את המלכויות. מה שהיום אנחנו נמצאים בגלות, זה אברהם בחר, יותר טוב מגיהנם. ויש חכם אחר שאומר, רבי חמא בר חנינא אומר, אברהם בירר גיהנם, לא רצה שעבוד מלכויות. בא הקדוש ברוך הוא ואמר, לא כמו שאתה בחרת, לא בחרת טוב. תבחר שעבוד גלויות זה יותר טוב להם מאשר גיהנם. שנאמר, אם לא קיצורם מחרם והשם מסגירם. מלמד שהסכים הקדוש ברוך הוא לדבריו. כך אומרים חז"ל. אם כן, שעבוד גלויות כשאנחנו לא מקיימים את רצון השם וגלינו מעל ארצנו, כפי שאומרים במוסף ראש חודש, במוסף של החגים, מפני חטאינו גלינו מארצנו. גם היום כשאנחנו נמצאים כאן על אדמת הקודש זה גלות, וגלות בתוך גלות. עדיין אנחנו לא בני חורין עד שיגאלנו הקדוש ברוך הוא ברחמיו. אז יש עובדה שנקבעה כבר על ידי אברהם אבינו והקדוש ברוך הוא בברית בין הבתרים, שיהיה מציאות שאם עם ישראל לא מקיימים את התורה והמצוות, הרי שיגלו לבין אומות העולם. עכשיו, כמה גלויות היו? אנחנו יודעים שהיו 4 גלויות. מה הם 4 גלויות? כתוב במדרש רבה ככה, על הפסוק והארץ הייתה תוהו ובוהו וחושך על פני תהום, ורוח אלוהים מרחפת על פני הארץ. המדרש מסביר. הארץ הייתה תוהו, זו גלות בבל. וכשנחר בית המקדש הראשון, גלו לבבל. מאיפה אתה יודע שתוהו זה בבל? שכתוב בפסוק, ראיתי את הארץ והנה תוהו. כך כתוב בספר ירמיה. וזה רומז לגלות בבל, זו גלות ראשונה. גלות שנייה זה בואו. בואו זו גלות מדי, פרס. זו בואו. מאיפה אתה יודע? כי כתוב ויבעילו להביא את אמן. ויבעילו זה בואו. אם כן, גלות שנייה, גלות פרס, מדי. גלות שלישית, זאת מלכות יוון, שהחשיכה את עיניהם של ישראל בגזרות. שהייתה אומרת להם, כתבו על קרן השור שאין לכם חלק באלוהי ישראל. ואם ירצה השם, בהמשך השיעור נבאר מה היו הגזרות של היוונים בדיוק על היהודים, ולזכר מה אנחנו חוגגים היום את חג החנוכה, וכבר יש לנו ברוך השם כבר סביבונים גם כן שהגיעו בשעה טובה ומוצלחת. אם כן, הגלות זו גלות השלישית, שהיא גלות יוון, החשיכה את עיניהם של ישראל.
גלות, על זה על פני תהום, זה נקרא, הגלות השלישית, הייתה חושך, שהחשיכה את עיניהם של ישראל. אם כן, תוהו, זאת הגלות הראשונה בבל, בואו זה גלות מדי, אחר כך חושך זו גלות יוון, והגלות הרביעית שהיום אנחנו בה, איך קוראים לה? גלות אדום, זה נקרא על פני תהום. זו מלכות הרשעה, שאין להם חקר כמו התהום הזה, שאין לו סוף, אתה מסתכל עליו, ככה הגלות הזאת היא מתארכת, רחמנא ליצלן. נו, עד מתי נהיה בגלות הזאת? ממשיך הפסוק ואומר, ורוח אלוהים מרחפת על פני המים. רוח אלוהים מרחפת זה רוחו של משיח. עד שיבוא משיח צדקנו, על פני המים, בזכות התשובה, שעם ישראל יחזרו בתשובה, יבוא משיח. מאיפה אתה יודע שמים זה משיח? שנאמר שפכי כמים ליבך נוכח פני השם. אם כן תשובה, אתה שופך את הלב שלך לקדוש ברוך הוא, בזכות זה תצא מהגלות הרביעית שאנחנו בה נמצאים. אם כן דיברנו על 4 גלויות, והם גלות בבל, גלות מדי, גלות יוון וגלות אדום. זה גרסה אחת. יש שגורסים, אומרים, הראשונה הייתה גלות מצרים, אחריה היה מדי ויוון, אחריה היה בבל. ומדי ויוון הם יחד, ואחריה אדום. הכניסו את מצרים תחילה, ואת מדי ויוון עשו לאחת. על כל פנים, אם כן 4 גלויות מצאנו. הזוהר הקדוש עכשיו בא ואומר לנו, בוא ואני רוצה לדרוש לך בתוך הפסוקים שבפרשת נוח על 3 דברים. אני אזכיר קודם את הפסוקים שכתובים, ואחר כך נראה איך אנחנו דורשים אותם. פרשת נוח כתוב, וישלח את העורב, שולח לראות את העורב, לראות מה המצב בחוץ, ואז ויצא יצוא ושוב עד יבוש את המים. זה ראשון. השני, יש פסוק אחר, וישלח את היונה מאיתו, ולא מצא היונה מנוח לכף רגלה. זה פסוק שני. פסוק שלישי יש לנו, אחר כך, ויוסף שלח את היונה מאיתו, ותבוא אליו היונה לעת ערב, והנה עלי זית טרף בפיה. זה הפסוק השלישי שתכף נלמד, עלי זית, זה הזית של חנוכה. כן, הזוהר הקדוש את 3 הפסוקים האלה ב3 השליחויות דורש אחד אחד. אנחנו מתחילים עם הפסוק הראשון שנאמר שנוח שלח את העורב. רבי פתח לדרוש בפרשת נוח בכנסת ישראל, כנסת ישראל הכוונה עם ישראל, כנגד הקדוש ברוך הוא. איך מתנהגת כנסת ישראל כלפי הקדוש ברוך הוא? כי מה שכתוב וישלח את העורב בא לרמז דאמר רבי פנחס כתיב בדוד כשהוא צריך לברוח מפני אבשלום. כתוב אז על דוד, ויאמר דוד, אבשלום הוא היה בנו, ויאמר דוד לכל עבדיו אשר איתו בירושלים, קומו ונברחה מירושלים, כי לא תהיה לנו פלטה והצלה מפני אבשלום. כך אומר דוד. אז קצת נסביר רקע מה היה הסיפור עם אבשלום, מי היה אבשלום. אבשלום היה בנו של דוד המלך, מאשתו שקראו לה מעכה בת תלמי. הוא היה מלך גוי. דוד המלך נשא אותה על ידי שכבש במלחמה, ולקח אותה והיא אשת יפת תואר, ונולד לו מאיתה בן סורר ומורה, מכיוון שיש לנו כלל, מי שנושא בת של יפת תואר במלחמה, אז הבן יוצא כמו האמא אחר כך, עם נטיות כאלה. דוד המלך לא רדה ולא הדריך בכוח את בנו אבשלום לדרך הטובה, ולכן בא בנו אבשלום לתרבות רעה. אבשלום היה אחד מאלה שנתנו את עיניהם במה שלא ראוי להם, ולכן גם מה שהיה בידו נלקח ממנו. הוא שאף למלוכה, ולכן אפילו נסיכות של בן מלך הוא לא קיבל. מה הוא היה עושה? עשה לו מרכבה, עשה לו סוסים, ו50 איש רצים לפניו. הוא איזה קונסול גדול. ועוד היה משקים כל בוקר ליד השער, שבאים האנשים לפני דוד האבא שלו שישפוט אותם. באים אנשים לדוד, דוד הוא שופט. היה פוגש את האנשים, מחכה לאנשים לפני שיגיעו לדוד. אבשלום היה מסית אותם, היה שואל אותם, מה העניין? למה באתם? הם היו בואים, מספרים לו את הסיפור, למה באנו למשפט לפני האבא שלך? היה אומר להם, לפי מה שהלב שלי רואה, אני יכול לזכות אתכם. אפשר לזכות אתכם. אם אני הייתי שם במשפט, הייתי מוציא אתכם חלקים שם. הטענות שלכם טענות, אבל מה אני אעשה שאני לא נמצא שם? ככה היה גונב את ליבות בני ישראל, והיה מטה את האנשים לזכותו. היו אומרים כל הזמן, תראה, זה היה יכול להוציא אותנו מהמשפט. תראה, מה אמר? היה גורם להעריץ אותו ולמרוד בדוד אביו.
לאחר זמן הוא מבקש מאבא שלו דוד רשות ללכת לחברון. מה הוא עושה? הוא אומר, אבא, תראה באיזה רמאות הוא בא. הוא בא לאבא שלו ואומר, אבא, תן לי פתק, לא נאה לי ללכת לבד. תן לי פתק, חתום מאיתך, ששני אנשים התלוו איתי. לקח דוד המלך פתק, כתב לו מכתב, ואני מצווה ששני אנשים שאבשלום מבקש ללכת איתו, שיתלוו איתו. הלך ועמד, כל שני אנשים שפגש, הראה להם את הפתק, הוסיף אותם הצידה. עוד שני אנשים, הוסיף אותם, עוד שני אנשים, עד שלקח אחריו דיוויזיה. לקח את כולם איתו, זה מהפתק שדוד כתב שני אנשים, 200 איש הגיע, קשר על דוד, המריד את כל העם על דוד המלך. עד שבא לביתו של דוד רחמנא ליצלן, חילל את ביתו וחילל את 10 פלגשי אביו שבא עליהם, רחמנא ליצלן. דוד המלך הוא צריך לברוח מפני הבן הזה, זה שאומרים בתהילים, תכף נראה, מזמור לדוד בברכו מפני אבשלום בנו. עד שדוד הוא צריך לברוח ממנו כי קומם את כל העם. בנוסף לכך הוא הלך לאחיתופל, שזה היה לו עצות האחיתופל הזה, וקשר קשר איך להפיל ולהרוג את דוד. רק בחסדי השם לא קרה לו שום דבר. והנה דוד המלך רואה את עצמו לקוד, יוצאים השרים של דוד המלך למלחמה, כנגד אותו אבשלום, יואב, אבישי, איתי, גיטי. דוד מצווה אותם במלחמה, אתם יוצאים למלחמה, אבל סוף סוף זה הבן שלי. תשתדלו לא לפגוע בו, אם תפגשו אותו במלחמה. תלכדו אותו חי, אבל אל תהרגו אותו. הם יוצאים למלחמה, ואז הייתה מלחמה, נקפו ישראל לפני עבדי דוד במכה רבה מאוד. דוד המלך ניצח. אבשלום רודף על פרד, היה לו שיער, טלטלים, ככה נוזלים עם קוקיות גם. ואז הוא נוסע על הפרד, השיער שלו מסתבך בתוך עץ, ונאחזו בסוכת העץ, ואז הפרד המשיך לדעור, והוא נשאר תלוי בשערו על העץ, ככה. רואה את זה איש אחד, הולך מספר ליואב. אומר לו, יואב, מה, לא הרגת אותו? אומר לו, לא, חס ושלום להרוג אותו, דוד ציווה. מה עושה יואב? לוקח 3 שבטים, 3 חיצים, ותוקע בליבו של אבשלום והורג אותו. ו10 מנערי יואב מכים אותו למוות, לוקחים אותו, משליחים אותו ביער, בתוך חפירה גדולה שהייתה שם, מילאו אותו אבנים ועשו עליו גל. עד היום אנחנו לא יודעים איפה הגל הזה ואיפה המקום הזה. מה שהיום קוראים בירושלים, ליד הר הזיתים, למטה, יד אבשלום, זה כתוב שאבשלום בחיים שלו, כשהוא היה חי, אז הוא הקים איזושהי מצבה בעמק המלך, ומכיוון שמתו בניו בחייו, אז הוא הקים איזו מצבה שיהיה לו זיכרון שיזכרו אותו. זה מה שנקרא יד אבשלום, זה הכל. אחר כך דוד המלך התאבל עליו ימים רבים, עד שהעלה אותו מ7 מדורי גיהנם, כי אין לו חלק לעולם הבא על מה שעשה לאבא שלו, אבל דוד בכוחו הוציא אותו מגיהנם. זה היה הסיפור בקיצור לגבי אבשלום. עכשיו, כאן הזוהר הקדוש אומר לנו, כשדוד המלך נרדף מפני אבשלום, ויאמר דוד לכל עבדיו אשר איתו בירושלים, קומו ונברחה מירושלים, כי לא תהיה לנו פלטה והצלה מפני אבשלום, זה הבן שלי רודף אחריי. והנה אף על פי שברח, מה כתיב במה נאמר בדוד? מזמור לדוד בברכו מפני אבשלום בנו. ונודע קושיית חז"ל בגמרא, כי קינא לדוד מבעלה, הבן שלך רודף אחריך להרוג אותך, עשה לך כאלה צרות, מה אתה אומר מזמור? תגיד קינא, שב תשיר איכה. מה זה? הגמרא מתרצת שהוא הקדוש ברוך הוא אמר לו, הנני מקים רעה מביתך. היה חושש כל הזמן, לך תדע מה יצא מהבן שלי, איזה עבד, איזה ממזר יתקומם עליי, לא יחוס עליי. כיוון שראה שזה אבשלום, אמר זה עוד בסדר, זה עוד בן שלי נסתדר איתו. אם היה עבד או ממזר לא היה משאיר מני פליט. לכן אמר מזמור, זה תירוץ הגמרא. משל לאדם שהיה עליו חוב, כן, יצא עליו שטר חוב, לפני שהיה פורע אותו היה עצב, אחרי שהודיעו לו מה החוב בדיוק, אמר טוב לזה יש סידור. ככה דוד המלך עשה. זה תירוץ הגמרא, אבל הזוהר הקדוש מתרץ באופן אחר. למה דוד אומר מזמור לדוד? אלא אף על פי שהיה בורח ונגרש ממלכותו, לא מנע את עצמו מלומר שירה לפני הקדוש ברוך הוא, אלא שוב להתחנן לפניו. גם כשהוא בצרה, הוא לא שוכח לקרוא לקדוש ברוך הוא, לזמר, לקרוא תהילים לפניו, להתפלל לפניו. מכאן אתה לומד שכשאדם נמצא בשעת צרה, תצעק אל השם. אל תגיד עכשיו אין לי ראש, דווקא עכשיו זה תפילה מצוות עשה מהתורה. ועל זה בא לרמז, פתחנו בפסוק, וישלח את העורב. על מי רומז עורב? זה דוד. אנחנו מכנים את דוד לעורב, למה? תכף נראה 3 פירושים. פירוש ראשון, שנשלח ונתגרש ממלכותו.
שהיה קורא ואומר שירה ומתפלל עמהם, תמיד כעורב. העורב קורא קרק, תמיד. ככה דוד המלך היה קורא לקדוש ברוך הוא בשירים ותשבחות ובתפילות שיצילהו. אם כן, פירוש ראשון, נאמר על דוד, ולמה דוד נמשל לעורב? כי קרא לקדוש ברוך הוא כשם שהעורב קורא כל הזמן. פירוש שני, דבר אחר, פירוש אחר, למה נקרא דוד עורב? הוא משיב לפי שבא מיהודה. דוד הרי הוא משבט יהודה, שנקרא עורב. מאיפה אתה יודע שבט יהודה נקרא עורב? שנאמר שאמר יעקב, אנוכי ערבנו, מידי תבקשנו. ערבנו זה מלשון ערבות. ועוד כתוב כי עבדך ערב את הנער. ולכן כאן בנוח וישלח את העורב כתיב בלי וו, והוא כמו ערב. ללמד אותך שדוד המלך נקרא עורב, לרמז לך מלשון ערבות שהוא בא מזרע יהודה שהיה ערב. זה פירוש שני. פירוש שלישי, תכף נראה למה אנחנו חותרים. פירוש שלישי, אמר רבי פנחס פירוש אחר, למה נקרא שמו של דוד עורב? לפי שהיה הולך בערים כמו עורב. והיינו דאמר לשאול כאשר ירדוף הקורא בערים. אמר לו שמתני להיות כקורא בערים, והיינו כעורב הקורא בערים. אני רודף כל הזמן נרדף כמו עורב. כי כתיב אחר כתוב כאן בספר שמואל קורא, וכתיבתם כתוב שם בספר תהילים לבני עורב אשר יקראו. הרי קורא הוא עורב. איך שלא יהיה, הבאנו 3 פירושים למה דוד מתקנה בשם עורב. או על שם שהוא קרא לקדוש ברוך הוא בתפילות כמו העורב, או על שם שהוא בא משבט יהודה שנקרא ערב, או על שם שהוא היה בורח במדברות מפני שונאיו וצריו כמו העורב שבורח. עכשיו אנחנו חוזרים לפירוש הראשון. אמרנו שדוד היה מתפלל וזועק לקדוש ברוך הוא. אמר רבי פנחס, בואו ראה בין מלכי יהודה למלכי ישראל. כידוע, שלמה המלך נחלקה מלכותו לשניים, מלכות יהודה ומלכות ישראל. היו מלכים שמלכו על יהודה ובנימין, והיו מלכים שמלכו על 10 שבטים מעם ישראל. מלכי יהודה שבו בתשובה מיד שהרגישו שחטאו. מלכי יהודה היו לדוגמה יהושפט, חזקיה, מנשה, יושיה, יהויכין. אלה תמיד כשראו שיש חטא, יש צרה, רק לצעוק אל השם. קוראים לקדוש ברוך הוא, אין פתרון אחר. לא כן מלכי ישראל, שהיו לדוגמה ירבעם בן נבט, אחאב, יהורם, פקח בן רמליהו. אלה לא הבינו דרך כזאת. וזה שאמר, שלח הקדוש ברוך הוא לדוד וגרשהו ממלכותו, מחמת שחטא בבת שבע. מיד שב בתשובה לפני הקדוש ברוך הוא. אתה רוצה ראיה לראות איך שמלכי יהודה היו חוזרים תמיד בתשובה? בוא תראה רשע שחזר בתשובה, ואל תטמע על זה. כלומר אין זה חידוש שדוד שב בתשובה, כי ואפילו מנשה מלך יהודה שהיה רשע, מיד שנגזר עליו גזרה שב בתשובה לפני הקדוש ברוך הוא, ולקח אומנות אבותיו והתפלל לקדוש ברוך הוא, לכן שב למלכותו. מה היה הסיפור עם מנשה? מנשה אומרים חז"ל, חזר בתשובה 33 שנה היה בתשובה. אתה יודע עד כדי כך, עד כמה הוא חזר בתשובה, שהקדוש ברוך הוא כל כך ירחם עליו, מידת הדין לא רצתה לקבל אותו. אומרים חז"ל, כתוב עליו בפסוק ככה, וישמע אליו ויחתור לו. מה זה ויחתור? היה צריך להיות והקדוש ברוך הוא וישמע אליו ויעתר לו. מה זה ויחתור? אומרת הגמרא שעשה הקדוש ברוך הוא כמין מחתרת ברקיע כדי לקבל אותו בתשובה מפני מידת הדין. יש לפעמים אדם שהוא כל כך סתום, כבר כל מידת הדין לא מסכימה בשום פנים ואופן, שהוא לא רוצים לקבל אותו בתשובה. אבל אותו אחד מתעקש. הוא מתעקש, מה עושה הקדוש ברוך הוא? חותר לו חפירה ממקום אחר. הדלת נעולה, אתה רוצה להיכנס לבית, אי אפשר להיכנס. עומדים על הדלת שם בעלי הדינים. מה עושה הקדוש ברוך הוא? חותר חתירה, עושה איזה מנהרה מסביב, כמו חפרפרת, כדי להיכנס מתחת לתוך הבית. כדי לפרוץ לו דרך. זה אדם שרוצה לחזור בתשובה. הקדוש ברוך הוא פותח לפניו, הנה אתה רואה? אומר רש"י, הייתה מעכבת מידת הדין שלא להקביל את פני מנשה בתשובה. עשה הקדוש ברוך הוא מחתרת ברקיע, ופשט ידו וקיבל אותו בלי ידיעת מידת הדין. זה כוח התשובה. אם כן אתה רואה שמלכי ישראל היו קוראים לקדוש ברוך הוא ומתקבלים בתשובה. וזהו שבא כתוב להורות, כלומר לרמז, קטע האחרון בעמוד א'. וישלח את העורב, זה דוד, שהיה קורא ומתפלל תמיד כמו עורב, ושלחהו הקדוש ברוך הוא ממלכותו והוציאו מביתו. ומה כתיב ויצא יצאו ושוב. דכתיב שכתוב ודוד עולה במעלה הזיתים, עולה ובוכה וראש לו חפוי. היה יוצא, מה זה ויצא יצאו ושוב? היה יוצא ושב בתשובה ומתוודה על חטאותיו. אם יש נזק, כנראה אני חוטא. הוא מבקש רחמים עליהם, וידע כי חטאותיו עשו לו שנשלח ממלכותו ונגרש.
אין לך שום נזק בעולם, אלא אם כן היה חטא לפניו. ממשיך הזוהר ועומד באמור ב' ובכל דבר ודבר דחטאה גרים במלכותו, שהחטא גרם איזה גזירה במלכותו, או בישראל שהיה רעב בימי דוד 3 שנים, תכף נראה בקטע הבא. מה עושה דוד תמיד? היה דוד תולה את הדבר בו. אם יש נזק, אני אשם, אני לא בסדר. יש חטא, והאהבה ידד הוא אהבה גרים, והוא היה יודע שעוונותיו גרמו. אז איך למדנו? כתוב בפסוק וישלח את העורב. דוד המלך שנמשל לעורב התגרש ממלכותו, נשלח. ויצא, יוצא דוד, יצא ושוב, יוצא נודד ומחפש לשוב בתשובה. מה כתוב בסוף? עד יבוש את המים. מתי הוא הפסיק לעשות תשובה? יבוש את המים. מה קרה ביבוש את המים? אומר הזוהר הקדוש, עד יבוש את המים, היינו עד שישיבו, לא עליך הדבר, לא בשבילך הוא הרעב. אלא אל שאול, פירוש על העוון שנעשה בשאול שלא נספד לפי כבודו, כי נקבר פתאום ביחבה, ואל בית הדמים, ועל מה שהיו בית שאול בית הדמים, שהרג את נוב עיר הכהנים ולא מחובו ישראל. זאת אומרת, תכף נראה, בימי דוד היה רעב 3 שנים, שנה אחרי שנה, שנה אחרי שנה. מה יושב דוד וחושב לעשות? לא חשב כמו הטיפשים והכסילים, ללכת לייבא מים מטורקיה, או להביא משם, או לעשות ככה, בוא נמצא איך לפתור את הבעיה. לא. גשם זה לא דבר טבעי, זה דבר רוחני. קדוש ברוך הוא אומר ב-18, קוראים את זה בכל יום, 3 פעמים ביום בקריאת שמע, ב"והיה עם שמוע ונתתם את ארצכם בעיתו". אחר כך אם אתם לא מתנהגים טוב אז ועצר חס ושלום את השמיים. מפורש בתורה, מה אתה צריך יותר מזה? פרשת בחוקותיי תלכו ונתת גשמכם בעיתם, מפורש בתורה. מה תחשוב עצות להביא מים מטורקיה? שטויות ואבלים. ואם תביא כן משם מים, חסר לקדוש ברוך הוא בעיות אחרות להצמיח לך, לאיפה אתה בורח מפניו? אומר דוד, יש חטא, אם לא יורד גשם, אם ננעלו דלתי מרום, צריך תפילה. יש חטא, דוד מפשפש במעשיו ושב בתשובה ומתעקש ושב. בא הקדוש ברוך הוא ואומר לו, סטופ דוד, אתה לא צריך לחזור בתשובה על זה. זה שנמנע הגשם זה לא בעוון שלך, זה בעוון של שאול המלך. היה לפניך מלך שאול. מה היה עם שאול? דבר ראשון, שאול המלך נפטר, לא ספדו אותו עם ישראל כראוי לו. תלמיד חכם שנפטר, אם לא ספדים אותו כראוי לו, יש נזק חס ושלום על שונאי ישראל. לא פשוט, צריך לתת לו את הכבוד האחרון. זה היה בדור, הציל את הדור. אתה יודע כמה גזרות נעצרים בדור בזכות זה שיושבים תלמידי חכמים ועוסקים בתורה. עצם זה שהוא נמצא, מתחשבים איתו מהשמיים. זה נפטר, לא ספדו לו כהלכה. זה דבר ראשון. דבר שני, הוא הרג שאול, נוב עיר הכהנים, ועם ישראל לא מחו בו. היו צריכים לעשות איזה עצרת מחאה, ולא מחו בו. בעוון שני הדברים האלה, הפסיק הגשם. כן, זה לא בגללך, עד יבוש את המים. תכף נראה עכשיו את זה בפנים הזוהר. תח הזה, אומר הזוהר. דכתיב, בואו ראה מה שכתוב. ויהי רעב בימי דוד 3 שנים. שנה אחרי שנה. ויבקש דוד את פני השם, הוא רוצה לחזור בתשובה, אני השם פה, דסבר דהו הבגרים, שחשב שהוא היה הגורם. תראה, רק תתבונן. אם יש חטא ואתה אדם גדול ונתונים תחת ידך אנשים, יש נזק, תתלה את האשמה בך. זאת אומרת במילים אחרות, אם אתה ראש ממשלה ויש איזה נזק בעם, אתה אשם. לא, הציבור אף פעם לא אשם. אתה אשם. רואים מדוד, זה באמת מנהיג אמיתי. אם יש רב ובקהילה שלו יש איזה נזק, הוא צריך לפשפש, לשבת במעשיו. מה לא עשיתי טוב? מה לא זה? אולי לא הנהגתי כמו שצריך, אולי יש איזה חטא שלא מחיתי עליו כמו שצריך. האמת היא שגם בדורותינו יש ככה. בירושלים ידוע הרבה פעמים כשחס ושלום לא יהיה ולא תקום פעמיים צרה, כשהיה איזה פיגוע או דבר מסוים, מיד עצרות תפילה ומיד באותו מקום יוצאים ועושים אספה והתוועדות וזה, ויושבים ומפשפשים במעשים. למה? אין דבר סתם. הכל מרמז מהשמיים. ולמה היה דווקא במקום פלוני אלמוני ולא היה במקום אחר? מהשמיים. אין כוח התורה, אין משהו אחר. הכל זה איתותים מלמעלה. ואם יש נס, עושים הודעה לקדוש ברוך הוא. לפני כשבוע וחצי ימים היה בירושלים בליל שישי, לא זה, לפניו, בירושלים ב2:30 בלילה פיצוץ. היה פיצוץ, התפוצץ בלון גז מעל בית, מתחת לבית הזה גרים הבת של בעל מתוק מדבש. בקומה הרביעית התפוצץ שם בלון גז, והיה שם עדף כזה שעל טיל אולי לא שומעים, עדף כזה חזק. ממש הגיעו תוך
2:30 בלילה הגיעו תוך 10 דקות, אולי 50 אמבולנסים, קראו לזה ממש אירוע כבד, רחמנא ליצלן. בסוף התרו את המצב, בסך הכל התפוצץ בלון גז בקומה רביעית, נכון, עפו שמשות ודודי שמש של 4 רחובות קדימה התפוצצו, ושמשות של רכבים בשני רחובות סמוכים התפוצצו, ורעפים של בתים עפו, ממש משהו אדיר. מי שגר בבית הזה זה היה איזה זוג, מתחתם מ3 קומות שגרים אנשים. הזוג שגר למעלה בדירה הזאת, חצי שעה קודם לכן, אשתו הרגישה צירי לידה. לקח אותה לבית חולים ללדת. הוא ואשתו לא היו בבית. כל השכנים שמתחתם, אפילו פגוע אלם אחד לא היה. חסדי השם יתברך. אדם אחד לא נזק. אחר כך, 12 שעות לאחר מכן, זה היה ב2 בלילה. עד 2 בצהריים, ביום שישי למחרת, עמדו שם בכל הכביש היה סגור. ניידות משטרה ומכבי אש. ומי לא הביאו? מהנדס העיר, העירו אותו באמצע הלילה, שיבוא יראה על מה קורה. לא האמינו בעיניים. מה זה? איך קורה דבר כזה? עם עדף כזה, עם נזקים כאלה רחבים, ואדם אחד אפילו מוכה אלם אין. שום תינוקות גרים, קומה מתחת, אנשים מסביב, זקנים, אף אחד, שום דבר לא קורה. למה? דבר אחד, זה מוקף בישיבות, מוקף בתלמודי תורה, מוקף באנשים שיושבים ועובדים את השם. מאיפה יבוא נזק? נזק אין. יש לך תורה, אש מקיף מסביב. אבל אם אין תורה, לא צריך בלון גז שיתפוצץ. מספיק איזה קפצון שיגמוך. לא צריך יותר מזה, רחמנא ליצלן. ותראה מה כוח התורה הקדושה. אם כן, מה עושים תלמידי חכמים בזמן כזה? רק לומדים כמה הכוח של התורה האדיר, מבצרים את הישיבה עוד יותר. באים בשיחות מוסר לתלמידים בתלמודי תורה, בישיבות, ואומרים, תראו מה הכוח של התורה, תמשיכו להתמיד. חס ושלום, כשיש פורענות, כנסים את כולם, יש נזק, אנחנו אחראים לכך. זה שעושה דוד המלך. דוד המלך עומד בתפילה לקדוש ברוך הוא ואומר, אם יש רעב 3 שנים, אני השם, אני המלך, הכל תחת הסמכות שלי, מילה אחת שלי יכולה להפוך דברים, לא התנהגתי טוב. מה קורה? אמר לי הקדוש ברוך הוא, לא עליך זו, לא בשבילך הגזרה הזאת, אתה לא השם, אלא על שאול כנזכר לאל. היינו עד יבושת המים. מה זה יבושת המים? שזה שגרם את עצירת גשמים לא בגללך. ותדע לך באופן כללי, דוד היה תולה הכל בעצמו ומיד ישב בתשובה. ואז היו מודעים לו שהרעב הוא על שאול, לכן לא הוא צריך לחזור בתשובה, שהדבר לא בא בשבילו. הדאוד הכתיב זהו שכתוב, ויצא יצא ושוב עד יבושת המים, דאזי לא היה הדבר תלוי בו. אם כן, אני נקי מכך, עכשיו איך אפשר לתקן את עוון שאול, אז זה כבר סידר, הספיד אותו מחדש, ואיך אפשר לתקן את העניין של נוב, גם סידר משהו. אבל זה לא העניין שלי אישי, לא אני אשם בדבר. זה למדנו עד עכשיו את הפסוק הראשון שהבאנו בעניין נוח, שכתוב שם בעניין נוח, וישלח את העורב, אמרנו דוד נמשל לעורב, ויצא יצא ושוב בתשובה, עד יבושת המים, עד שהודיעו לו מהשמיים, שזה שהתייבשו המים ולא ירדו גשמים, זה לא בעוונו, נקודה. עכשיו אנחנו הולכים לפסוק השני מתוך 3 פסוקים. כתוב בפסוק השני כך, וישלח את היונה, כתוב בנוח, מאיתו, ולא מצא היונה מנוח לכף רגלה. על מה זה רומז? אומר הזוהר הקדוש, אמר רבי פנחס, רצה הקדוש ברוך הוא לנסות את ישראל, ושלחם לבבל. עם ישראל חטאו בבית המקדש הראשון, גלו לבבל, שנאמר וישלח את היונה מאיתו. מי זאת יונה? זו כנסת ישראל, עם ישראל שנמשלו ליונה, שנאמר כנפי יונה נחפה בכסף וברותיה ברקק חרוץ. ראה מה כתובה, כשעם ישראל נשלחים לבבל, מה כתוב ביונה? ולא מצא היונה מתנוח לכף רגלה. הגיעו לבבל, צרות שמה, שהכביד עולם מלך בבל על ישראל ברעב, בצמא, בהריגת הצדיקים הרבה, ומשום כובד עול. איך אומרים? על נהרות בבל, שם ישבנו, גם בכינו, רחמנא ליצלן, איזה צרות עבדו, זה לא הזמן כרגע לחזור על זה, זה פעם בשנה שעברה אמרנו את זה בתשעה באב, ומשנה הזאת בעזרת השם נחגוג, בעזרת השם ברך שתהיה גאולה. צרות רבות עברו בבבל, נמשיך הלאה, ואז חזרה בתשובה, ותשוב אליו היונה אל הטבע, חזרה בתשובה, וקיבלה, וארץ ישראל קיבלה בחזרה את ישראל, ובנו בית שני, בית המקדש השני נבנה בימי עזרא. כן, בית המקדש הראשון עמד 410 שנים, עם ישראל חטאו, גלו לבבל, חזרו בתשובה, אחרי 70 שנה חוזרים חזרה לארץ ישראל. אמרנו,
מתחילים לבנות בית המקדש השני. זה היה הפסוק השני שאמרנו ורמזנו, וישלח את היונה מאיתו, זה עם ישראל בבית המקדש הראשון, ולא מצאה היונה מנוח לכף רגלה בגלל החטאים בבבל, ועד שחזרו בתשובה. עכשיו אנחנו ניגשים לפסוק השלישי והאחרון, ששם כתוב, ויוסף שלח את היונה מאיתו, ותבוא אליו היונה לעת ערב, והנה על זית טרף בפיה. זה הפסוק השלישי. חטאה כנסת ישראל בבית שני כמתחילה, כמו בבית המקדש הראשון, והוסיף להגלותה, שנאמר, ויוסף שלח את היונה מאיתו, חטאו עוד פעם בעם ישראל. איזה גלות? לפני כן היה גלות בבל, עכשיו יש גלות אחרת של יוון. מה יש ביוון? דאמר רבי יהודה, גלות יוון החשיך פניהון בישראל כשולי קדרה. גלות יוון החשיכה את פניהם של ישראל כמו חשכות ושחרות הנמצאת בשולי הקדרה. תסתכל על תחתית הסיר, ככה שחור, ככה היה הפנים של עם ישראל מרוב הצרות. למה? לפי שגזרו כתבו לכם על קרן השור שאין לכם חלק באלוהי ישראל. לכאורה עם ישראל אז היו בארץ ישראל. היוונים בזמן הגלות השנייה, עם ישראל לא יצאו מארץ ישראל. גלות ראשונה גלו לבבל, אבל גלות שנייה היו עדיין בתוך ארץ ישראל. אז למה אתה קורא לזה גלות? הרי לכאורה גלות שאתה יוצא מהארץ שלך, אומר הזוהר הקדוש, ואף שנשארו בארץ ישראל, אבל מכיוון שלא היו יכולים לשמור את התורה, נחשב כאילו היו בגלות בחוץ לארץ. עכשיו תבין, גם היום כשאנחנו כאן בארץ ישראל, ומצירים את צעדיך לשמור תורה ומצוות, זה נקרא שאתה נמצא בגלות. עדיין לא קמת, לא יצאת מהגלות. עכשיו הגיע הזמן שנסביר קצת מה היה העניין של גלות יוון, על מה אנחנו חוגגים את חג החנוכה, לפני שנמשיך תכף, בעזר השם ברך לעלה. ובכן, גלות יוון, ידוע איך התחילה הגלות. מה היה בכלל מלכות יוון? היה מלך שקראו לו אלכסנדרוס מוקדון. זה היה מלך אביר וחזק, הוא היה תלמיד של אריסטו. והוא כבש מדריווש מלך פרס, מהמלך הפרסי הזה הוא כבש את ארצו, והוא היה הראשון למלכי יוון. הוא נרצח כשהיה בן 32 שנה. בשנת 3454 לבריאת העולם. אחר כך, בשנת 3730 לבריאת העולם, נכבשה מלכות יוון על ידי מלכות רומי. זאת אומרת, תחילה היה מלכות מדי, הפרסים היו השליטים המעצמה העולמית, אחריהם בא אלכסנדרוס מוקדון, כובש מהפרסים את השטח, הוא הופך להיות ונותן מקום לכל מלכות יוון, שהיא התקיימה כ-276 שנה לערך מלכות יוון. אחר כך נכבשה מלכות יוון על ידי מלכות רומי, שזה מלכות אדום שאנחנו בעד היום הזה. זה היה בכללות הסדר. עכשיו, גלות יוון הייתה, אני אשאל שאלה, נראה מי יכול לתת תשובה. שאל בצורה כזאת, המכבים, אלה שעשו את נס חנוכה, קראו מגילת אסתר או לא קראו מגילת אסתר בפורים? למה לא קראו? למה לא קראו מגילת אסתר המכבים בחנוכה? כי אתה אומר שלפי הלוח של השנה מופיע קודם חנוכה בכסלו, ואחר כך יש פורים באדר. אבל התשובה לא מדויקת. מלכות פרס, כפי שכבודו אומר חכם יעקב, מלכות פרס קדמה למלכות יוון. לכן היא קדמה לה ב-217 שנה. נס פורים היה 217 שנה לפני נס חנוכה. נמצא שהמכבים קראו ואמרו על הניסים כבר, על פורים, וקראו את מגילת אסתר, קיימו ממש, גם שלחו אוזני המן, הכל היה בזמנם, משלוח מנות. פורים קדם לחנוכה. פורים היה בשנת 3405 לפני בניין, זאת אומרת, בשנת 3405 לבריאת העולם. לפני בניין בית המקדש השני עוד זה היה. 3 שנים לפני בניין בית המקדש השני היה הנס של פורים. לפני כמה זמן היה פורים בשנים שלנו? לפני 2363 שנה, מהיום. לפני 2363 שנה היה פורים. עכשיו, חנוכה היה בשנת 3622 לבריאת העולם. בימי כבר התחלת התנאים, שמעון בן שטח, חוני המעגל, בימיו היה נס חנוכה. זה מהיום לפני 2146 שנה. אם כן, הבדל יש בין נס פורים לנס חנוכה, 217 שנה אחרי פורים היה נס חנוכה. נקודה.
עכשיו, מה היו הגזרות שגזרו היוונים על עם ישראל? נבין היטב, מה שהיום אנחנו חוגגים בחנוכה את הניסים ומזכירים הרבה ניסים היוונים, הרי היה להם מלכות של כמעט 300 שנה בקירוב. אחר כ100 שנה לשלטון שלהם, אז היה הנס של המכבים, והמשיך להתקיים כ200 שנה אחר כך בית המקדש עד סוף שלטון, המשיך להתקיים לאחר מכן. עכשיו, מה שאנחנו חוגגים, אנחנו חוגגים על צירוף גזרות שהיה על עם ישראל מהיוונים. היו כמה וכמה גזרות. אנחנו קראנו כאן בזוהר הקדוש שאמרו להם כתבו לכם על קרן השור. מה זה כתבו לכם? לפני כן היה גזרה אחרת. כל פעם קם להם איזה שר החינוך אחר, איזה רשע אחר שבא על עם ישראל לעצר את צעדיהם. תחילה אמרו להם, אומרים חז"ל, כתבו לכם על בריח הדלת, שאין לכם חלק באלוהי ישראל. הרי הדלתות היו עשויים משניים, שני לוחות, ומה שהיה סוגר אותם, היו שמים ציר מרכזי באמצע, מוט באמצע, וזה הבריח של הדלת. הם אמרו, כל בית ובית חייבים לכתוב על הבריח של הדלת, אין לכם חלק באלוהי ישראל. רחמנא ליצלן. מה עשו עם ישראל? עקרו את כל הדלתות של הבתים. לא צריך דלת, גמרנו, נשב בבית בלי דלת. על זה אומרים חז"ל, ראה מלכות הרשעה כמה פריה ורבייה בכלל מעם ישראל. אין דלת, אין צניעות, לא יכלו להתקיים. היה להם קשה. לכן, זה דבר ראשון, גזרו עליהם על הבריחים של הדלתות. אחר כך, אמרו להם, כתבו לכם על קרן השור, שאין לכם חלק באלוהי ישראל. יש בזה שני פירושים. קרן השור, יש אומרים, שור עצמו, ממש, אדם יוצא לשדה, לחרוש בשדה, כל היום נמצא בעבודה, תראה כל הזמן מול הפנים שלך, על הקרן של השור, על הכידון של הסוזוקי הזה, תראה לך שמה, כתוב, אין לך חלק באלוהי ישראל. מה עשו עם ישראל? אמרו, לא צריך שברים. מכרו את כל השברים, מה שהיה שחטו, גמרנו, נתקיים בלי זה. נתקיים עם כבשים, נעזוב את זה, נאכל פירות, נסתדר בצורה אחרת. יש אומרים, כתבו לכם על קרן השור, הכוונה היא, הילדים הקטנים, התינוקות, הם נותנים להם לשתות בבקבוק. אז לא היה צ'יקו, ולא היה אבנט, ולא היה כל החברות האלה. איך היו שותים בקבוק? הם לוקחים קרן של שור, כמו שופר כזה קטן, שמים בפנים את החלב או את הדייסה, נותנים לילד לשתות. אז אמרו, כתבו לכם על קרן השור, על הבקבוקונים של הילדים האלה, תכתבו, אין לכם חלק באלוהי ישראל. למה הילד, איך שהוא קטן, איך תחייך אותו? תחנך אותו נינג'ה. אל תחנך אותו להיות, לשבת, ללמוד תורה. אל תחנך אותו ביהדות. יצא לך עגל אחר כך. אם חנוך לנער על פי דרכו מקטנות, איך שאתה מנווט את העץ, איך שהוא גודל, אם אתה רואה אותו קצת עקום, שם לו מקל, קושר אותו, אחר כך כשהוא גודל, כל הזמן גודל ישר. אבל כשהוא קטן הוא עקום, אם אין גדיים, אין תיישים. זה מה שחשבו. אחר כך באו עם גזרה אחרת. אמרו, כל אישה שרוצה להתחתן, רחמנא ליצלן, תיבעל לה אגמון תחילה. תחילה צריכה ללכת לרשע. מה זה רשע? ראשי תיבות רשע? ראש עיר. קודם כל תלך לראש העיר, זה ראשי תיבות רשע. אגמון תחילה. קודם כל צריכה לעשות אצלו את הסטאג' רחמנא ליצלן, אחר כך תלך לבעלה. רחמנא ליצלן. וזה גזרה שעם ישראל לא יכולים לעמוד בה. אי אפשר להתחתן, אי אפשר לעשות נישואים. מה עושים במצב הזה? צעקו. היה להם נס כמובן על ידי זה, כמו שחז"ל אומרים, על ידי יהודית, יש אומרים שהייתה ביתו של יוחנן כהן גדול. יש אומרים שהייתה אחרת, יש אומרים שהיו כמה כאלה, יש כמה גרסאות בזה, לא ניכנס כרגע. שהיא נכנסה אל ההגמון בסתר ואמרה לו שעד רבה היא מעוניינת להתחתן איתו, ונתנה לו לשתות יין וגבינות. וגבינה מצמיעה, נתנה לו יין, ואחר כך דגים מצמיא, ועוד הפעם יין, עד שנהיה סוטולוש כזה, נרדם, הורידה לו את הראש, וחזרה, ואז התחילה התשועה של עם ישראל. ואז התבטלה הגזרה הזאת. אחר כך גזרו עליהם שלא ימולו את בניהם, לא ברית מילה. אחר כך גזרו לא שבת, אחר כך גזרו לא ראש חודש, לא טהרת המשפחה, רחמנא ליצלן. כל פעם קם להם מישהו אחר ליוונים, וקם עם גזרה אחרת. כל אחד שגמרא מספרת בהרבה מקומות מפוזרים שרבי שמעון בר יוחאי הלך להציל מגזרות מסוימות עם בן תמליון וכן הלאה, להציל את עם ישראל מהגזרות של היוונים. אבל הגזרות האלה צריך לדעת, כל הגזרות של היוונים היו גזרות לא על הגופות. הם לא רצו להרוג אנשים היוונים, הם רצו את הנפש, לא רצו שילמדו תורה. לא אכפת להם, תמשיכו לחיות, תעשו הכל, רק מה תלמדו לפי הוראות משרד החינוך שלנו. אין תורה, תורה לא רוצים לשמוע. תלמדו אסלאם, תלמדו מה שאתם רוצים, אבל לא תורה.
תורה אין. זה הגזרה שהיו. על זה עם ישראל נלחמו. לכן זה אחד התירוצים, כי הרי אם היו כל כך הרבה גזרות, למה אנחנו עושים וקוראים לחג החנוכה את הנס על הנרות של השמן שמצאו בית המקדש? היית צריך לעשות נס, עצם ניצחון המלחמה. מה תפסת דווקא מהשמן? אלא שמן רומז לחוכמה. והם רצו לבטל מעם ישראל את החוכמה של התורה. לכן על זה אנחנו מקיימים את הנס בשמן. הוא הדין גם כן, שמכיוון בפורים יש חילוק בין חנוכה לפורים. פורים רצה המן הרשע להשמיד, להרוג ולאבד כל יהודי, לא מעניין אותו כלום, הוא רוצה להוריד את העם הזה מהמפה. לכן כשניצלנו, העיקר השמחה הייתה על הגשמיות. נשאר בן אדם, נשאר יהודי בגוף. לכן גם המצווה בפורים לעשות סעודה. למה? סעודה, הגוף נהנה ממנו. בחנוכה זה לא ככה. חנוכה לא הייתה גזרה על הגופות. בחנוכה הייתה גזרה על הנפשות. לכן אין שום מצווה לעשות סעודות בחנוכה. אלא אם כן, אתה אומר דברי תורה וזה סעודת מצווה. אבל לא כתוב בשום מקום שיש עניין לעשות סעודה בחנוכה. אלא יש עניין לעשות סמל רוחני בחנוכה. בחנוכה תרבה בתורה, בחנוכה תרבה במצוות, כי ההצלה לא הייתה כאן על הגוף, ההצלה הייתה כאן על הנשמה של האדם. איך נעשית ההצלה? על ידי הגוזרים היו, זה משרד החינוך, משרד השמד היווני שהיה אז, שהם חקקו חוקים להעביר את עם ישראל על דתם, כפי שאומרים בעל הניסים. על ידי מי נעשית ההצלה? על ידי המכבים. מי היו המכבים? המכבים, צריך לדעת, היה צדיק, קראו לו שמעון הצדיק. שמעון הצדיק זה היה מי שירא כנסת הגדולה. הוא אחריו היה בן, לבן שלו קראו יוחנן. הבן הזה יוחנן היה לו בן, לבן הזה קראו מתתיהו. מתתיהו היו לו 5 בנים והם המכבים, שהם יהודה, יוחנן, יונתן, שמעון ואלעזר. אם כן, שמעון הצדיק, הבן שלו יוחנן, הבן של יוחנן מתתיהו, הבן של מתתיהו, זה 5 אלה, יהודה, יוחנן, יונתן, שמעון ואלעזר. הבן של שמעון, מי שרוצה לדעת, אחר כך היה יוחנן שנקרא אורקנוס ושנקרא ינאי, זה הבן של שמעון מאיתם. עכשיו, כשאנחנו אומרים בעל הניסים, אנחנו אומרים ככה, בימי מתתיהו בן יוחנן כהן גדול. יש מחלוקת בין המפרשים, יש 2 דעות. כשאומרים מתתיהו בן יוחנן כהן גדול, על מי הולך כהן גדול? על מתתיהו או על יוחנן? בימי מתתיהו בן יוחנן כהן גדול. כהן גדול הולך על הראשון או הולך על השני? מי היה בזמנם הכהן הגדול שעליו היה זמנו של הנס? הם נקראו מכבים, למה? כי על הדגל שלהם היה חקוק המילה מכבי. מה זה מכבי? מכבי חיפה. מכבי יש כמה פירושים. מכבי, פירוש ראשון כפי שכבודו, אומר מי כמוך באלים השם. זאת אומרת יוצאים למלחמה, לא אנחנו. אנחנו לא לוחמים. זה הכל אתה ריבונו של עולם נותן סייעתא דשמיא, נותן כוח. הרי היוונים ממה באו להילחם? באו עם פילים. אתה יודע מה זה פילים? עד שאחד מאלו המכבים טבע בזבל והצוער, רחמנא ליצלן, חוץ מכבודכם, של הפילים שם. היה בריכות מאיתם. באו עם צי של ים של רק פילים. אלה הולכים דורכים. אבל אלה המכבים היו חכמים. הקדוש ברוך הוא נתן להם סייעתא דשמיא, תלמידי חכמים. היום עומדים מרחוק. עם מה? עם רחוק. עם קולטים של דוד שמש. סנברים אותם. הרי מה תרצה אם אתה לוקח זכוכית מגדלת מול דבר מסוים? יוצא אש. היו עומדים עם הקולטים האלה מרחוק. אלה הפילים מתקרבים. יוצא אש, שורף אותם. טק, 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 מרחוק. כבר אז, ככה לחמו עם הפילים שלהם. ועם כל זאת הייתה מלחמה גדולה, שמעטים מול מרובים. עד שאומר המדרש, מדרש שאומר, שכשהתחילו להילחם, ירדו סוסי אש מהשמיים, ועזרו להם. כשיהודי שאומר תורה ומצוות, הקדוש ברוך הוא לא חפשר דרכים. אם צריך סיוע מלמעלה, יפעיל את המנגנון מלמעלה. יורדים מלאכים, סוסי אש, מכים בהם. וכך ניצחו אלו. זה פירוש אחד מכמוך באלים השם. יש פירוש שני, מכבים, זה ראשי תיבות, מתתיהו כהן בן יוחנן. זה פירוש שני. פירוש שלישי, ברוך כבוד השם ממקומו. פירוש שלישי, מכבי, שזה שם קדוש. יש אחד משמות הקודש שנקרא מכבי. בכוח הזכות של השם הקדוש הזה ניצחו. תדע לך, זה לא סתם שהרשעים אלה, או חס ושלום, הטועים, הולכים וקראו לתרבות יוון, שזה כדורגל, זה תרבות יוון.
ספורט ותרבות הגוף זה תרבות יוון. אצטדיונים זה תרבות יוון. בפירוש זה תרבות יוון. קראו לזה דווקא מכבי. למה? מכיוון שזה לעומת זה עשה אלוקים. תדע לך, שם היה הרבה קדושה, בצד של הקדושה כקוף בפני אדם. מה שהקדושה בסוד מה שאומר רבנו האריזל, כל מקום שיש קדושה גדולה או קבר של צדיק, תדע לך איפה שיש קבר של צדיק גדול, תראה בית עבודה זרה הקימו ליד זה. שמואל הנביא, תראה הקימו מסגד. חוני המעגל אני חושב ליד זה, או בחצור או מקום אחר, הקימו שם איזה מסגד לידו. נתן הנביא הקימו מסגד לידו. כותל המערבי מסגד לידו, אל-אקצא. למה? אל-איכסא. למה עשו את המקומות האלה? מכיוון שאיפה שיש הרבה קדושה כקוף בפני אדם. תמיד התומעה הסטרה אחר רוצה להידמות. גם מכבי זה שם קדוש, שבכוח זה נוצרים היוונים. תרבות יוון האנטי של זה, לכן הקימו כך. ותכף נראה עוד דברים שזה לעומת זה. זה היה הנס שנעשה על ידי המכבים אז בזמן חג החנוכה. נמשיך עוד קטע ונראה עוד פרטים. אם כן עם ישראל אז היו בימי היוונים. איך הם ניצלים? ומרוב צערה ודוחקה, בעמוד ב' בקטע ומרוב צערה. ומרוב צערה ודוחקה מכתיב בת, ותבוא אליו היונה לעת ערב. מה לעת ערב? דלה אהבה נהירה להונשעתה דרבחה כמה דאהבת אבידה בקדמיתה. שלא הייתה מהירה להם שעת הרווחה כמו שהיה נעשה להם בתחילה. והתקטלו צדיקיה, נהרגו צדיקים בגלות יוון, מסרו את הנפש, עמדה אישה עם הילדים שלה וקפצה מהגג ומתה עם התינוק ואמרה אני מוכנה למות עם הבן שלי והעיקר שאם אתם לא תיתנו לעשות ברית מילה. ככה אמהות, כל אמא יולדת תינוק עולה לגג, קופצת עם הבן ומתה. לא ניתן דבר כזה. מה עם מעשה של חנה ושבעת בניה? מה עם מעשה של כל הצדקניות שהיו? אנחנו מדברים על גלות יוון כרגע, מעשים של מסירות נפש שהיו אז. על כן התחשך יממה ועריב לא נשמשה. נחשך להם היום ועריב להם השמש המורה על צער ודוחק. וליחלין נמקה מן קודם דוחקה סגיעה דאבה עליון. לא היו יכולים לעמוד מפני דוחק הגדול שהיה עליהם. שנאמר אוי לנו כי פנה היום כי נטו צללי ערב. הוא מפרש מה זה כי פנה היום. אלו הן צדיקי המאירים כשמש. אלו הם הצדיקים המאירים כשמש. הם פנו הסתלקו מהעולם. מי נשאר? רק 5. מתתיהו ובניו. כי נטו צללי ערב שנשארו כעוללות בציר שאין איש מחשיב אותם. וזהו לעת ערב. ולא בזמן דנעירונו צדיקיה כשמשה, ולא בזמן שהעירו להם הצדיקים כאור השמש. אם כן הים בזמן ההוא חסר אור, קיבלנו נס שנוסף אור. ולכן הנס היום והזכר לנס הוא על ידי אור. זה שאומר הזוהר. מה שכתוב, והנה על זית טרף בפיה. כי איך התחלנו את הדרוש הזה? ויוסף שלח את היונה מאיתו, אמרנו זה גלות יוון, ותבוא אליו היונה לעת ערב, אמרנו את ערב שהוחשכו פניהם של ישראל כערב, והנה עלי זית טרף בפיה. הנס נעשה על ידי עלי זית, זה שאומר הזוהר הקדוש. בא לרמז על שמן זית. איזה שמן זית? שמן זית אמיתי, לא שמן זית מזויף. זה צריך לדעת, היום בחנויות רחמנא ליצלן יש כל כך הרבה שמנים מזויפים. מי שרוצה דוגמה, הנה בבקשה פרוספקט שאחד הביא לי עם צילום של 30 שמני זית מזויפים שנמצאים בשוק. בבקשה, זה התמונות, הפרוספקטים שעליהם. אלה שמני זית שנמצאים בשוק. כל מה שאתה רוצה, כתוב עליהם הכשר ההוא והכשר הזה, וכתוב פה ושם. הכל סבון, שמפו, נפט, מה שאתה רוצה, הכל יש, חוץ משמן בפנים. רחמנא ליצלן, שמן, צריך שמן זית, אתה הולך לקנות שמן, לא נורא, תשקיע עוד כמה אגורות, תקנה שמן עם אבא של בית חרושת שעומדת ומקפדת, ואם יש איזה זיוף ישר היא עושה רעש, וגם לא מתעסקים איתה, כי לא רוצים להסתבך איתה. אל תקנה משהו בזול, או משהו שבא מישהו ודוחף לך, הנה בחצי מחיר. תזהר. אם כן, בזמן בית המקדש, מה שכתוב, הנה על זית הרב בפיה, בא לרמז על שמן זית. כאילו לשעיר הקדוש ברוך הוא רוח הכהנים, דהיינו את מתתיהו בן יוחנן כהן גדול ובניו שהיו מדליקים נרות בשמן זית, אז היבדה פלטת יהודה מן העולם, היו מדליקים נרות בשמן זית. אבא ונסביר. מה הנס של חנוכה? אומרת הגמרא במסכת שבת. אני בטוח שרובכם יודעים את הדברים, אבל יש מצווה בחזרת לפני החג, קצת נעשה הכנה. אומרת הגמרא, מהי חנוכה? מה קרה בחנוכה? בכ"ה בכסלו, אומרים חז"ל, נכנסו היוונים להיכל. לפני כן, בכ"ה בכסלו 8 ימים הם שאסור להספיד בהם ואסור להתענות בהם. זה ימים טובים. מה קרה? כשנכנסו היוונים להיכל, נכנסו הרי לתוך בית המקדש.
תמעו כל השמנים שבהיכל. תראה, הרשעים האלה הלכו לחפש איפה יש שמן שמדליקים מנורה, לנגוע בו לפסול אותו. ואז תמעו כל השמנים, והם פרצו 13 פרצות בהיכל, בבית המקדש. כשגברה מלכות בית חשמונאי וניצחו, בדקו ולא מצאו אלה פח אחד של שמן שהיה מונח בחותמו של כהן גדול. זה חתום, ולא היה בו אלא להדליק יום אחד בלבד. נעשה נס והדליקו ממנו 8 ימים. לשנה אחרת קבעום ועשאום ימים טובים בהלל והודאה. למה לשנה אחרת? למה לא באותה שנה? היה לך אירוע, תעשה נס קבוע. אלא, אומרים חז"ל, הרבה ניסים נעשו לעם ישראל. כמו הנס הזה של חנוכה, מי שיסתכל בהיסטוריה של עם ישראל, איזה ניסים נעשו בכל דור ודור. אז למה חלק מהניסים קבעו, חלק לא קבעו? אלא כל נס שראו שאותה הערה מהשמיים חזרה וירדה לשנה אחרת, קבעו אותו לדורות. ונס שהיה חד פעמי, אבל שנה אחרת כשהגיע התאריך, אין אותה הערה, לא קבעו אותו. לכן לשנה אחרת, חיכו מתתיהו ובניו עוד שנה. הוא הגיע כ"ה בכסלו, יורד אורות מהשמיים בדיוק כמו הנס שנעשה להם שנה שעברה. אור של ניסים. אמרו זה אור תמידי עד סוף כל הדורות. קבעו אותו לנס. לכן נדע, מה שאם ירצה השם מחר בערב נדליק בנרות חנוכה, אותו הערה שהיה בזמן מתתיהו כהן גדול, יורדת מהשמיים בדיוק בזה הרגע. לכן לשנה אחרת קבעו ליום טוב בהלל והודאה. במה הדליקו? אז מצאו שמן, אבל מנורה אפילו שברו אותה. לא היה מנורה. כתוב בפסיקתא ככה. נכנסו לבית המקדש, מצאו שם 8 שיפודים של ברזל. קבעו אותם, חיברו אותם והדליקו בתוכם. על שיפודים, שיחים. עליהם הדליקו נרות בבית המקדש. כותב רבנו הרמב"ם, בימי מלכות בית שני, כשמלכות יוון גזרו גזרות על עם ישראל, ומה הגזרות? ביטלו דתם. הגזרה הייתה על גזרת ביטול דת. כשתיפול המלכות הארורה ערב רב שמצירים לנו היום כאן בארץ ישראל בגזרות דת, גם יהיה נס. גם יהיה נס בזמן ביאת המשיח צדקנו. זה כבר יהיה חג של משיח, כשערב רב והמלכות הרשעה תעקר מהעולם. ביטלו דתם ולא הניחו אותם לעסוק בתורה ובמצוות. פשטו ידם בממונם ובבנותיהם, ונכנסו להיכל, וכי אין גזרות של בנותיהם, בן לוקח בן, בת לוקחת בת. מאיפה יצא הדברים האלה? זה תרבות יוון. ואם כאן מספסדים את זה, בתי בושת רחמנא ליצלן, הממשלה פה נותנת פיקוח על מקומות כאלה. אפשר לקבל קבלה רסמי, תופס במס הכנסה, רחמנא ליצלן. זה לא מלכות יוון? רחמנא ליצלן, זה לא הצהרת הדת שמעמידים צלם ועבודה זרה כזה בארץ ישראל? אם כן הצערו להם מאוד לישראל ולחצום לחץ גדול, עד שריחם עליהם אלוהי אבותינו והושיעם מידם והצילם. וגברו בני חשמונאי הכהנים הגדולים והרגום והושיעו ישראל מידם, והעמידו מלך מן הכהנים, וחזרה מלכות ישראל יתר על 200 שנה עד חורבן בית שני. 200 שנה עוד המשיך בית המקדש להתקיים, יותר מ200 שנה. וכשגברו ישראל על אויביהם ואיבדו, מתי זה היה? ב25 בחודש כסלו היה. נכנסו להיכל ולא מצאו שמן טהור במקדש, אלא פח אחד, ולא היה בו להדליק אלא יום אחד בלבד, והדליקו ממנו נרות המערכה 8 ימים עד שקדשו זיתים והביאו שמן טהור. ומפני זה התקינו חכמים שבאותו הדור שיהיו 8 הימים האלו שתחילתם מליל 25 בכסלו, ימי שמחה והלל, מה שאין לך בשום חג של השנה. סוכות זה לא 8 ימים, פסח זה לא 8 ימים, זה חג של 8 ימים. מדליקים בהם נרות בערב על פתחי הבתים בכל לילה ולילה. פתחי הבתים זה היה כשהיה בתקנה ראשונה. אחר כך כשהיו הגויים מצירים לעם ישראל, אז התקינו שהם מדליק מבפנים, ואפילו מדליק על שולחנו ודיו בתוך הבית ומספיק. היום כשאין לנו הצהרה מהגויים ואפשר לך להדליק בחוץ, הבוחר יבחר. הטוב ביותר אם אתה יכול ויש לך בית, תדליק בפנים. למה אז זה פרסום מניסה, אתה והמשפחה והילדים כולכם יושבים מול זה ורואים. מלבד זה שיש כמה תקלות כשמדליקים בחוץ. צריך לדעת כשמדליקים בחוץ, אפילו אלה ששמים בתוך אקווריום, שמים משהו עם זכוכית כזה מגנת מבחוץ. אם באותה שעה שאתה מדליק את הנרות, הרוח תכבה את הנר, ורק האקווריום הזה מציל אותו הזכוכית, זה ברכה לבטלה ולא קיימת כלום. זה צריך לדעת. האקווריום הזה לא מועיל. הזכוכית הזאת ששמת זה רק אם גם בלי הזכוכית, ברגע ההדלקה זה היה מחזיק מעמד.
אבל אתה לא יכול להתחכם, מישהו מסתיר אותך, עשית חומה של אנשים, הדלקת ושמת את הזכוכית אחר כך אחרי זה והרוח לא שלטה. לא קיימת כלום והברכה לבטלה. אם אתה רואה אנשים שמברכים בצורה כזאת, מדליקים בצורה כזאת, תברח גם משם לא לענות אמן. לא פשוט. אחר כך בתוך הבתים גם יש עוד איזה בעיה. אם מדליקים בכניסה לבניין, אם יש כמה דיירים, אחד גר למעלה, אחד גר למטה, ואלה עושים טורים, ואלה שמים מצד ימין, מצד שמאל, זה גם כן לא פשוט בכלל על פי ההלכה. לכן, אם אתה דייר פרטי, ויש לך וילה פרטית, וכניסה פרטית, והרוח לא תגיע לשם, ולא תחבא אפילו בלי הזכוכית, שים שם. אבל אם לא, תשים את זה בתוך הבית שלך בפנים. שב אתה והילדים בפנים, שים בתוך ביתך ומספיק. מכיוון שתקנו חז"ל, את התקנה בזמן צרות של עם ישראל שאפשר להדליק בפנים, נשארה התקנה קיימת לעולם, וגם היום תוכל לקיים את המצווה בפנים, כאשר עדיף ביותר שתשים את זה על פתח הבית, כאשר המזוזה בצד ימין, ונר חנוכה בצד שמאל, ואתה לבוש בציצית, אז ציצית בגופך, אתה באמצע, המזוזה בימין, בצד שמאל הנר חנוכה, מוקף במצוות. זה הטוב ביותר. אבל אם אפשר לך לשים כי יש ילדים קטנים, ויש זה, ויבוא זה יסחף את הרגל של המנורה, ויעשה שמח שם ל"ג בעומר בחנוכה, שים את זה במקום גבוה בתוך הבית, שים את זה קצת במקום יותר גבוה, ולא תשים דווקא ליד הדלת. העיקר שתקיים את המצווה ותשב אתה יחד, יש עידורים ויש המצווה עצמה. עוד מעט. אם כן, זה הנרות חנוכה שאז כותב רבנו הרמב"ם, הם נקראים הימי חנוכה כדי לגלות את הנס. בימים האלה אנחנו מזכירים את הנסים שנעשו. אגב, נזכיר עוד נקודה. השמן שהם מצאו, מה היה המקור של השמן? באמת על הנקודה הזאת נזכיר אותה בקצרה. אם היינו רוצים, אפשר לעשות פלפול כאן של יותר משעה. רק מאיפה יצא השמן הזה? מה המקור של השמן שמצאו בית המקדש? בספר קבע ישר כותב שהיה צלוחית שהיו מושכים בו את מלכי ישראל. וכל כהן גדול שהיה טעון משיחה, היו מושכים אותו באותו צנצנת. את אותה צנצנת מצאו בבית המקדש. זה שמושכים בו את המלכים. ומזה הדליקו. באים המפרשים, הרבה מפרשים ומקשים. הרי השמן הזה זה פח שעשה משה רבנו עליו השלום. והפח שמצאו צריך לדעת, זה לא היה פח מה שהיום קוראים של אלמיניום או משהו כזה, אלא פח של חרס. זה מה שהיה. הפח הזה עשה משה למשיכה, הוא נגנז לעתיד לבוא. בית שני לא השתמשו בו. אלא מה התירוץ? כותב בספר שבת של מי? אותו הפח שהיו משתמשים בו באותו הזמן הכהנים למשחה. לא הפח שעשה משה, אלא הפח שעשו הכהנים של בית המקדש השני, אותו מצאו. אבל המקור של ספר קבע ישר זה בספר ברכת שמואל של אבא שלו. הוא מביא בספר רבנו השח על התורה, שכותב יעקב אבינו. כשהלך ושם מצבה והלך לישון באותו הלילה פרשת ויצב שכתוב, אז הוא מצא שם פח שמן, והפח שמן הזה ממנו נעשו אחר כך כל הניסים. רבנו החידה מקשה עליו, לא מצינו ברבנו השח כך, ועוד קושיות ועוד תירוצים. בסוף בספר זכר דוד אומר כן יש שח כזה על התורה. השח הזה נשמע מה הוא אומר. כתוב ויוותר יעקב לבדו, כך כתוב. אומרים חז"ל אל תקרא לבדו, אלא ויוותר יעקב לכדו, לכד שלו. איזה כד? כד של שמן. כשיעקב שם את האבנים מראשותיו, השכים בבוקר, מוצא אבן אחת. כל האבנים התחברו, הרי בלילה הם רבו, איפה הוא ישים את הראש. בבוקר הוא קם, רואה הכל נהיה גוש אחד. עכשיו, ומה הוא מוצא? ירד לו מהשמיים כד של שמן. מוצא לפניו מהשמיים, פתאום הכינו לו כד של שמן. יצק על האבן הזאת שמן ועשה אותה מצבה. חזר הכד והתמלא מחדש. אמר יעקב, ראה ברוח קודשו, הכד הזה מזומן לברכה לדורות עולם. אין ראוי להניח אותו כאן. זה השמן שנמשכו ממנו אחר כך המשכן וכל כליו. המזבח, אהרון הכהן, בניו המלכים, ועדיין כולו קיים. כמו שכתוב, זה לי לדורותיכם. וזה כד השמן של הצרפית, שאמר לה אליהו, כד השמן לא תכלה, וצפחת המים לא תחסר. וזה הסוך השמן של אשת עובדיה הנביא. כשראה יעקב את כל הניסים שעתידים לעשות בו, סיכן את עצמו, ועל זה אמרו חז"ל, חזר יעקב אבינו על פחים קטנים. מה זה פחים קטנים? סתם יחזור על חתיכת פח, אלא חזר על פח נס השמן, על הפח הזה שיעשה ממנו אחר כך ניסים גדולים לדורות. ואת הפח הזה מצאו הכהנים בבית המקדש, וממנו נעשה אחר כך העניין של חנוכה. זה בראשי תיבות, יש בזה דיון גדול במפרשים. עכשיו, כשאנחנו מדליקים נרות חנוכה, צריך לדעת
עיקר המצווה של הדלקת נר חנוכה זה ההסתכלות בנרות. אתה מדליק ויושב ומסתכל. חצי שעה הראשונה כשהדלקת את הנר חנוכה, ההבטה בנרות מושכת עליך קדושה, ויש בזה כמה וכמה סגולות. דבר ראשון כותב בשו"ת שב יעקב, כתוב אלא לראותם בלבד. מצווה לראות אותם משום פרסום הנס. לא אדם בא להדליק נרות של חנוכה, הדליק את הגפור, יאללה, חזרה לעבודה, נמשיך הלאה. את המצווה היבשה הוא קיים, אבל איפה תקבל את האור של החנוכה? איפה יבוא עליך האור? לראותם בלבד. שב, שים כיסא, עכשיו הפסקה חצי שעה. חצי שעה בלבד. תסתכל על השעון גם. חצי שעה תסתכל על הנרות איך הם דולקים. כתב בספר אמרי פנחס, יורד באותו זמן האור הגנוז לצדיקים. אור שברא הקדוש ברוך הוא בששת ימי בראשית וגנזו, יורד אז בהדלקת נרות חנוכה בחצי שעה הראשונה. כותב בספר עבודת ישראל, אם תסתכל על הנרות של החנוכה, זה תיקון לפגם העיניים. אם חטאת והסתכלת במקומות לא נכונים, וכל הצרות באים בגלל שקלקלנו את העיניים, תסתכל על הנרות, מתקן את העיניים. וזה הכנה לימי השובבים הבאים לתיקון הברית. כותב בספר זרע הקודש, מתקן את כוח הראייה שלו בעיניים, וזוכה ליראה, כי ראייה ויראה, יראת שמיים, אותם אותיות. היה פעם מעשה אצל הרב מאפתא, זכר צדיק לברכה, היה איזה אדם כל הזמן עצוב, עצבני, שבור. אמר לו, שמע, בוא תסתכל על הנרות חנוכה חצי שנה. חצי שעה כל פעם כשהם דולקים. 8 ימים, חצי שעה אתה יושב מסתכל עליהם. מאז עברי ונהיה בשמחה. אמר לו דבר פשוט. הרי אפילו אור גשמי שאתה מסתכל עליו, תראה, באולמות של חתונות, בזה, שמים הרבה אור. למה? שזה מביא שמחה. כשאדם נמצא באורה, משמח אותו. אבל אם תיכנס אפילו לאיזה יעלומן, ויש שם חושך, ואפלה, הלב שלך כבר נהיה כבד. אם כן, אפילו אור גשמי משמח. קל וחומר אור רוחני שיורד מלמעלה. יש סגולות רבות בהדלקת נרות חנוכה. ובימים האלה, אני אזכיר בקיצור 10 מהם. חנוכה, דבר ראשון, זה אורו של משיח. אורו של משיח מתפשט אז. כך מקובלנו מרבנו מצ'רנוביל. על ידי נר חנוכה אפשר להמתיק כל גזר דין בעולם. כך כותב בספר אמרי נועם. על ידי נרות חנוכה אפשר לזכות לרפואה. איפה לומדים את זה? כי אל מלך רופא נאמן בגימטריה להדליק נר חנוכה. עוד, חנוכה זה זמן המשכת רפואה. זה הזמן. אתה רוצה פרנסה? גם יש לך מנרות חנוכה. עמך ישראל צריכים פרנסה, ראשי תיבות 250. נר, גימטריה 250. גם פרנסה תקבל. אתה רוצה יותר מזה? כתוב, כי למחיה של החני, ראשי תיבות, להדליק נר חנוכה 8 ימים. כך כותב בספר ערוגת הבושם. גם בריאות, גם רפואה, גם פרנסה. אתה רוצה זיכרון? יהיה לך זיכרון. תשב ליד הנרות חנוכה תקיים כמו שצריך. מאיפה לומדים? שמן, הרי שהוא גורם לזיכרון. מי שאוכל זיתים ככה גורם לשכחה. אבל מי ששותה שמן, בא לזיכרון, אוכל שמן. אדם רוצה יראת שמיים, שלום בית, תפילה כראוי, ולעשות שידוכים אמיתיים. כך כותב רבי נחמן מברסלב בליקוטי מוהר"ן. זה זוכים על ידי האור של חנוכה. רוצה שידוך, רוצה להתחתן, יש לך את הזמן בחנוכה. מסוגל מאוד, שלום בית בחנוכה. כותב בספר דברי חיים, אפילו רשעים ורחוקים מאוד מאוד מאוד, שאת יום הכיפורים אפילו פספסו. בחנוכה אפשר לזכות לאור. בחנוכה הייתה התערותא דלעילא בלי התערותא דלתתא. עם ישראל לא היו רואים, רק נעשה מלמעלה, ניתנה מתנה. אותו אור מתגלה בכל שנה. אפילו אם לא ניצלת את הזמן הזה, עכשיו אתה יכול להתקרב. בחנוכה זה זמן שהאדם יכול לזכות למידת הוותרנות וההסתפקות. איפה לומדים? נרות, איזה אותיות הם? נרות, נון, רש, וו, תף. ותרן, איזה אותיות? וו, תף, רש, נון. אותם אותיות של נרות יש לך באותיות ותרן. בחנוכה אתה יכול לזכות לעין טובה. שיהיה לך נחת במה שיש לך. יש אחד עשיר גדול מאוד, אבל העין שלו לא שבעה. כל הזמן אין לו הנאה ממה שיש לפניו, כי כל הזמן הוא רוצה עוד ועוד ועוד, לא נהנה מה שיש לו וכל הזמן שואל. ויש אחד, ברוך השם, השתבח שמו על מה שנתן לי. זה אתה יכול לזכות לוותרנות הזאת, כי למידת העין יפה בימי החנוכה. סגולה נוספת,
אם אדם אומר, כתוב בספרים הקדושים, בשעת הדלקת הנרות, אז מה תעשה? הדלקת הנרות, ברכת את הברכות, ישבת, שרת מעוז צור ישועתי, יש סגולה לומר ויהי נועם, השם אלוקינו עלינו, אם יושב בסתר. מי שיכול להגיד את זה 7 פעמים, מובטח לו, כך כתוב בשם רבנו האריז"ל, שינצל כל אותה שנה מלסטים, מאויבים ומקטרגים. כך הביאו כמה וכמה ספרים. ויהי נועם השם אלוקינו עלינו מעשה לנקוד, נע עלינו מעשה לנקוד. הוא יושב בסתר עליון עד הסוף, תחזור את זה 7 פעמים. קח את הפרק הזה, תחזור 7 פעמים. יש האמת, מדורנו ראיתי תלמידי חכמים שהקלו, שתגיד את הפסוק ויהי נועם 7 פעמים, ויושב בסתר פעם אחת. גם זה מספיק. הבוחר יבחר. אם כן, מי שקשה לא יכול להגיד 7 פעמים פסוק ויהי נועם, ופעם אחת יושב בסתר לא ייקח לך 2 דקות. מי שיכול יותר יגיד 7 פעמים הכל. זה סגולה שכל אותה שנה ינצל מלסטים, מאויבים וממקטרגים. מלבד זה צריך לדעת ששני ימים בחנוכה, מעלה שלהם גדולה יותר מכל ימי החנוכה. גם בחנוכה יש מדרגות. היום הראשון והיום האחרון. היום הראשון זה מחר בערב, כ"ה בכסלו. כל היום הראשון גדול מאוד מכיוון שבו נעשה הנס. והיום האחרון זאת חנוכה. על היום האחרון של חנוכה אמרו, מה שצדיקים גדולים פועלים בראש השנה ביום הכיפורים, יכול אדם פשוט לפעול ביום האחרון של חנוכה. יש לך את הכוחות לזה. צריך שיעור בפני עצמו מה זה זאת חנוכה. אם כן, אומרים חז"ל על הכל סגולה, הזהיר בנר יזכה לבנים תלמידי חכמים. גם הבנים שלך תזכה לגדל אותם לתורה, ליראת שמיים. איך תזכה לכל זה? איך זוכים לבנים תלמידי חכמים? סתם תדליק נגמר העניין. אפשר לדעת שעל ידי נרות חנוכה אפשר לזכות ליהדות גדולה. אני אחזור על קטע שאתמול מסרתי בשיעור במקום אחר בנושא הזה. פעם באו לפני רבי לוי יצחק ברדיצ'וב. ולוי יצחק ברדיצ'וב בחנוכה נכנס לבית המדרש. ראה את התלמידים יושבים ומפטפטים, מדברים. אמר להם רבותיי, על מה אתם מפטפטים? לא היה נעים להם להגיד לו. לא דיברו דברי תורה. נו, תגידו בכל אופן. אמרו לו, דיברנו על הגרף פוטוצקי, זה שאחד קוראים לו הגרף פוטוצקי, העשיר הגוי הזה, שזה מה שעולה לו בראש, אין דבר שימנע אותו מהתענוגות שלו. כל דבר שהוא רוצה הוא עושה. לדוגמה מה? לדוגמה, אם בא לו לעשות סקי בשלג, אז עושה בשלג בחורף. ואם מדובר בקיץ והוא רוצה לעשות סקי, אז לפי השיגעון שלו הוא מבקש לפזר סוכר, ואז עושה סקי על הסוכר. עושה שערות סבתא, ככה, כמו שלג, עושה על זה סקי. אחר כך כולה נכנס למקלחת וקבר את דבורים. זה, אין לו דבר שיעצור אותו מהתענוגים. שאל אותם רבי לוי יצחק ברדיצ'וב, אמר להם, האם הוא מדליק נרות חנוכה? אמרו לו, זה מדליק נרות חנוכה, זה גוי, זה מה? לא ולנרות חנוכה. אמר להם, אם כן, הוא לא הרגיש תענוג פעם בחיים שלו אפילו. הוא לא יודע מה זה תענוג. למה? כי אין לך שום תענוג בעולם כמו תענוג של מצווה. רק אם אתה מקיים מצווה יש לך תענוג. זהו. עכשיו השאלה נשאלת. נרות חנוכה, בוא, אני מדליק נרות חנוכה, איזה תענוג הרגשתי? הדלקתי, גמרנו, ישבנו, נגמר העניין. הרגשתי תענוג? איפה תענוג? ליל שבת, אתה אומר שבת, יורד אור מהשמיים. נו, הייתי בשבת, נו, איזה אור? לא הרגשתי פה איזה אור מיוחד. הייתי צריך הרי לבעור, להיות חצי מלאך. אחרי שבת קודש הזה, הרי מוכלים לו על כל עוונותיו. זה, איך זה? למה זה? האור יורד בחנוכה. האור יורד בשבת. האור יורד בכל מצווה ומצווה שאתה עושה. השאלה היא, האם יש לך כיסים לקחת את האור בכיס, או שהאור בא, נוחת עליך, גולש, עף על הרצפה וגמרנו. החליק מעליך. זו השאלה. אם עשית כיסים וכלים, האור יתייחס בך, יתאפס בך. אם לא, מסכן, לא תרגיש כלום. איך עושים כיסים? קודם כל מדברים על חנוכה, ללכות חנוכה, מה שאנחנו משתדלים לעשות כרגע בשיעור. מדברים על חנוכה, מדברים על הנושא של חנוכה, לומדים קצת הלכות חנוכה, אחר כך זה ברוחניות, אחר כך בגשמיות, גם יש פה מצווה גשמית, להדליק מנורה. אז יש אחד, יש לו כסף, לא חסר ברוך השם, והוא גם כן חצי עצלן, אז הולך קונה, היום יש בקבוקונים כמו בית מרקחת, אתה קונה את הבזריחים האלה, טיק, זורק לו את השפיץ מלמעלה, תדליק את הגפור, והנה נדלק, גמרנו חיים קלים, מה צריך לעבוד קשה? איך אתה רוצה להרגיש את האור ככה? אפילו אם יש לך $1,000,000,000, שב עם הילדים שעה לפני הדלקת נר חנוכה.
תלכו יחד לכיור לשטוף את הבזיחים. כששטפת את הבזיחים, תייבש אותם איתם יחד, תעשה מבצע, תנגב אותם. אחר כך תלך תקנה קד קטן, עולה 2, 3, 5 שקל, קד קטן של שרוכית, בשביל להלעיב את כולם. מהבקבוק תשים שם את השמן שיהיה קבוע, ככה ליד החנוכיה תמיד. עכשיו תגיד לכולם, עכשיו מוזגים מהקד הקטן, כמו שהיה ביוונים. כולם ביחד, קד קטן, קד קטן, 8 ימים שמנו נתן. עכשיו בואו נמזוג. כמה נרות היום? אחד פה, אחד השמש, יאללה, תמזוג. תביא את הפתילות, תביא את הילד הזה, בואו נראה את הפתילה, פתילה חזקה. תכניס אותה בפנים. זה. אחר כך בוא נסדר אותה. הרי בחנוכה אסור לך להזיז את החנוכיה מקום למקום. זה לא נר שבת. חנוכה הדלקת במקום הזה, אסור לך להזיז אותה ימינה או שמאלה. גמרנו. היא במקום של איפה שהדלקת. צריך למצוא מקום קבוע. בוא נבדוק שלא נכנס רוח מפה, שזה כשר. תעשה טקס מהסיפור הזה. תלהיב את כל בני הבית. חצי שעה העסקת אותם בסיפור הזה, איך מכינים את החנוכיה. נכנס הרושם הזה, נחקק בדם של הילדים. גם אם עוד 80 שנה הוא יזכור איך הוא עשה חנוכיה בבית. אתם יודעים, יש איזה יהודי, לא מניח תפילין. שבוע שעבר, אחד השיעורים שלי. סיפרו לי, לא מניח תפילין. מגיע לבית כנסת, אמא שלו נפטרה. בא לבית כנסת, למה? בגלל שהוא זוכר שהסבא שלו, כשמתה האמא שלו, הלך שנה ראשונה, לא שנה, שנתיים. הלך שנתיים לבית כנסת, אז הוא בא כל שחרית לבית כנסת, שנתיים הוא יבוא להתפלל שחרית בלי תפילין, כי הוא לא ראה את הסבא שלו עם תפילין. גמרנו. זה נחקק לו בדם. הלך לבית הכנסת, סבא שלו עושה, גם הוא עושה. איך זה נכנס? היה ילד. הזרקת לילד, חנוך לנער, ישבת איתו יחד, אחר כך כל אחד כמנהגו, לפני ערבית, אחרי ערבית, כל אחד איך שמדליק, באת לבית, אז לא מדליקים והולכים. עכשיו כולם יושבים והבאתי הפתעות, סופגניות הבאתי, אחרי הדלקת חנוכיה אני מחלק. כל היום כולו, אל תיתן סופגניות, אחרי הדלקת נר חנוכה. היום סופגניות, מחר אשתך תעשה איזה משהו חלבי, אחרי הדלקת נר חנוכה, יש מצווה לאכול מאכלי חלב. אז אתה מדליק את הנרות חנוכה איתם יחד, כולם ביחד שרים אחר כך, מה צור ישועתי. יום אחר, תקנה מחנויות של 2 שקל פה, שם, לא חסר קשקושים, הבאתי לכם הפתעות גם כן, עכשיו לחנוכה. מי שישיר יפה, יוונים, מקבל עכשיו איזה צבעון מיוחד, קבל משהו, תלהיב את הבית, זה הכלים שיחקק בך אור של המצווה. אם עשית כך, תרגיש באמת מה זה חנוכה. אם לא עשית כך, באת, טק, הדלקת, הצעת, המשכת, גמרנו, איך אתה רוצה שתרגיש? איפה יש לך כיסים שיכנס האור? הוא הדין בשבת, הוא הדין בכל מצווה ומצווה. כל פעולה והכנה שאתה עושה למצווה, אתה עושה כלים שאחר כך המצווה תוכל לשרות בך. יש לזה פנים אחרות לגמרי. זה ההערה תתאפס בך. אבל נגמור את המאמר ונראה עוד פרט. אומר הזוהר הקדוש, ובכל פעם שבה, 4 שורות מלמטה סוף המאמר, ובכל פעם שבה כנסת ישראל בתשובה ונתקבלה, חזרה לארץ ישראל, כשחוזרים בתשובה, קדוש ברוך הוא עוזר. אמר רבי פנחס, חוץ מתגלות הרביעתה, חוץ מהגלות שלנו, גלות אדום, עדיין לא שווה, חוץ מגלות הרביעית הזאת שעדיין כנסת ישראל לא חזרה בתשובה, עדיין לא השלמנו את התשובה, והכל תלוי בתשובה, וכל הגאולה שלנו היום תלויה בתשובת בני ישראל. הגמרא אומרת במסכת סנהדרין כך, אמר רב, כל הקיצים קלו, ואין הדבר תלוי אלא בתשובה ומעשים טובים. רבי אליעזר אומר, אם ישראל עושים תשובה נגאלים, ואם לא, מה? בא רבי ישוע ואומר, אם הם לא רוצים לחזור בתשובה, מה עושה הקדוש ברוך הוא? מעמיד להם מלך שגזרותיו קשות כאמן. ועושים תשובה, מחזיר אותם לתשובה, רס בלענו, תרצה או לא תרצה, תחזור בתשובה. אין לך ברירה אחרת. אם תרצה מרצונך, אם לא תרצה, יכפפו אותך בכוח. אומרת הגמרא, אם ישראל עושים תשובה נגאלים, שנאמר שובו בנים שובבים ארפה משובותכם, אם כן אין הדבר תלוי אלא בתשובה. כל התעוררות, כל שיעור תורה שאתה בא, זה מחזק את התשובה, זה הכנה לקראת התשובה. תדע לך, כל פעולה קטנה של יהודי תלויה בתשובה. כן, כל פעולה של יהודי תלויה בתשובה. ברוך השם, הביאו את הסביבונים. אז קצת נדבר בעזרת השם ברך גם על מנהגם של ישראל. דבר ראשון, כבר ידוע, כותב רבנו, האבא של רבנו הרמב"ם, רבי מימון, שהיה חכם גדול, לפני 1000 שנה לערך. הוא כותב מנהג ישראל לאכול מאכלים
מאכלי שמן, כמו הסופגניות שאוכלים פת ספוגה בשמן. זה מנהג כבר מאז. למה? זכר לנס שנעשה בשמן. אם כן, הסופגניות יש להם מקור. אחר כך יש ידוע על מאכלי חלב, שנעשה על ידי זאת יהודית שהרגה את אותו רשע, על ידי שהכילה אותו מאכלי חלב. יש עניין בחנוכה לאכול חלב, לאכול חלבי. אחר כך יש עוד סגולה אחת, לפני שנגיע לסביבון, יש סגולה של פרשת הנשיאים. כל יום קוראים בתורה בפרשת הנשיאים. זה צריך שיעור בפני עצמו, להסביר רק ים של סגולות מה יש בנשיאים הזה. כרגע נאמר בשורה אחת. הסגולה הזאת היא להרבה דברים, בפרט לשידוכים. מי שרוצה להתחתן, זה מסוגל. מי שרוצה בנים, זה מסוגל. פרשת הנשיאים, שקוראים בחנוכה, תקשיב טוב בקריאת התורה בזמן הזה. פרשת הנשיאים, פרשת הנשיאים. אחר כך יש לנו עוד מנהג אחד. מנהג לכאורה נראה קטן. קוראים אותו סביבון, או ביידיש קוראים אותו דריידלח. קוראים לדבר הזה. הדבר הזה הוא קטן קטן, אבל גדול גדול. כותב בספר בני יששכר. מנהג אבותינו תורה הוא. אשר המנהג בימי חנוכה משחקים הנערים. ותכף נראה אפילו גדולי הצדיקים בחתיכת עץ מרובעת. לא יודע איך בהשגחה הביאו כאן סביבון כרגע עץ מרובעת, ברוך השם. ועליו בארבעה קצוות חקוקים האותיות גושנה. ג' ש' נ' ה', ותכף נראה דו כזה ושאר הסביבונים מזויפים. ג' ש' נ' ה', בפירוד אות אחת לכל רוח. והעץ הזה מתגלגל על נקודת כותב, מרכזו האמצעי. כך כותב רבנו בני יששכר. הוא כותב עץ. היו כאלה שנהגו לקחת עץ, היו ממתכת, והיו שנהגו לקחת מכסף טהור, אמיתי, שיכול להשיג לעצמו, סביבון מכסף. טוב שיהיה גם. גדולי ישראל סובבו בו עם בניהם ותלמידיהם בדבר הזה. רבי מאיר מפרישלמן, רבי אהרון מבלז, הרב מקומרנה, חתם סופר, הרב מנישחיז, הרב מרוז'ין, הרב מסדי גורה, ועוד ועוד ועוד. אלה אנשים שראשם עוסק בייחודים ברומו של העולם, מצאו להם זמן בחג החנוכה לשבת עם הילדים או עם התלמידים וסובבו את המשחק הזה. מה הטעם בכלל? מאיפה יצא העניין הזה? הטעם לכך שני דברים. דבר ראשון, הרי היוונים גזרו על עם ישראל שלא ילמדו תורה. ואז היו לומדים תורה שבעל פה. לא היו לומדים, אז כשהיו באים, היו לומדים תורה. כשהיו באים היוונים, אמרו להם, מה התכנסתם פה? מה אתם עושים? היו מוצאים סביבונים, אתם רואים? אנחנו משחקים פה. מה אתה רוצה? אסור לשחק. אתם אומרים שמותר לאמר, מותר לשחק. הנה הבאנו משחק. גמרנו. עזבו אותם. אז ככה הסבו את לימוד התורה מפני היוונים שהיו באים בביקורי פתע. זה הנקודה. אחר כך יש עוד טעם שכותב אותו בספר אבני נזר, זה מכיוון שהאדם בא להדליק בבית את הנרות חנוכה. לפעמים יש ילדים קטנים, קשה להם לסחוב ולישון וקשה להם, הולכים להירדם בלילה. אז נותנים להם סביבונים, נותנים להם את הדברים האלה שלבינתיים יתעסקו עד שהאבא יבוא להדליק ואחר כך ישבו חצי שעה, אז יהיה להם זמן פעילות, יהיה להם מה לעשות. בחנוכה יש לנו שני צעצועים, בחנוכה ובפורים. בחנוכה מסובבים את הסביבון הזה, בפורים מה עושים? מסובבים את הרעשן. יש סוד בזה ויש סוד בזה. בחנוכה מסובבים סביבון מלמעלה, והוא מסתובב לבד כבר מלמטה. בחנוכה לא היינו ראויים שיעשה לנו נס. היה התערות דלעילה מלמעלה, מהשמיים, בלי זכות שלנו, נעשה נס. ממילא אנחנו ניצלנו מלמטה. בפורים כתוב עם ישראל צעקו, חזרו בתשובה, עשו תענית. היה התערות דלתתה, לכן את הרעשן מחזיקים מלמטה וממילא מסתובב למעלה. זה ההבדל בין הרעשן ובין הסביבון. עכשיו מכאן צריך לדעת, דבר אחד למדנו, בחנוכה יש סייעתא דשמיא גדולה לאדם, מכיוון שזה התערותא דלעילה, אפילו אתה לא ראוי. לכן אמרנו שבחנוכה אפילו מי שלא ניצל ראש השנה ביום הכיפורים, בחנוכה לא מחפשים את הזכויות שלך אפילו. רק תרצה, ייקחו אותך מלמעלה אוטומט. זה זמן מסוגל. איזה אותיות יש על זה? אמרנו יש אותיות גושנה, ג' ש' נ' ה'. אז א' נזכיר שרבי אהרון מבלז וכן שאר צדיקים, גם כשעלו אחר כך מחוץ לארץ, לארץ ישראל, הקפידו שיהיה כתוב דווקא את האותיות האלה. נ' ג' ש' ה'. ש' נס גדול היה שם, ולא מה שהמציאו היום על הסביבונים המזויפים ועשו אותם פה. זה לא נכון, זה לא הסביבון האמיתי. אלא שם, ויש בזה רמז בסודות גדולים. למה דווקא ככה?
אם כן, מי שרוצה לסובב סביבון כמו שצריך על פי הטעם של המנהג, שיחפש, יש בחנויות פה ושם, עם האות שין. אם כן, נון ג' אי שין, הפירוש של האמה. כולנו יודעים, נס גדול היה שם, זה כולנו יודעים. יש אומרים, נס שמן, הלל גדול. הלל השלם אומרים, וגם הנס נעשה בשמן. יש אומרים, נרות 8, הלל גמור. נרות 8 מדליקים, וההלל אומרים אותו בשלמות. ויש אומרים, גוף, נפש, 2 הפכים. גוף של האדם והנפש שלו זה 2 הפכים. זה מושך אותו לכאן, זה מושך אותו לכאן. ובחיים של האדם הוא כל הזמן מסתובב. זה רוצה, הגוף רוצה את שלו והנפש רוצה את שלו. מה החוכמה? לרמז לך, תגביר את הנפש על הגוף. כמו שבימי היוונים הגבירו את נפשם על גופם. עכשיו, צריך לדעת גם, היו מסובבים את הסביבון והיו משחקים בו. יש כללים, גם איך משחקים בו. יש כללים למשחק. אז א' נזכיר שכללים שנאמר כרגע לא מדובר חס ושלום על משחק קלפים, כי משחק הקלפים הומצא על ידי היוונים, הארורים, ולכן יש בו 36 קלפים בדווקא, כי הם רצו לבטל 36 מסכתות של הש"ס. והם רצו לבטל את הערה של 36 נרות חנוכה. חנוכה יש 36 נרות, עם השמשים יוצא 44, אבל 36 נרות חנוכה שעיקר המצווה. לכן הם המציאו את הקלפים, שעל כל קלף יש צלם של סטרה אחרא וקליפה. כך אמרו צדיקים, וזה צריך שיעור בפני עצמו רק להסביר מה זה דמקה, מה זה שחמט ומה זה קלפים, אם יהיה פעם זמן. אבל איך שזה סטרה אחרא וקליפות נוראות שורות על המשחק על זה. על זה אנחנו לא מדברים, רחמנא ליצלן. אנחנו מדברים על משחק קדוש וטהור שהיו משחקים בזה ושמים כסף אפילו על השולחן, ילדים ביניהם או צדיקים ביניהם שמים, זה שם שקל, זה שם דולר, זה שם יורו, שמים משהו ומסובבים. איך היה המשחק? האותיות שהם רמזו את זה ביידיש. אני לא מבין יידיש, אבל כפי שהסבירו לי ככה. אם היה נופל, הם סובבים, היה נופל על האות נון. נון ביידיש זה נישט. יש פה מישהו מבין יידיש? נון זה נישט. נישט לא לקחת כלום. כלום, לא הרווחת שום דבר, אם יצא נון. אחר כך אם יצא ג' זה גנץ. גנץ הכל. לקחת את כל הקופה. זה ג' נישט, גנץ. אחר כך אם יצא ה' זה אלב. אלב זה חצי. כמו באנגלית יש אלפ, משהו כזה. אלפ נוס, איך אומרים באנגלית? אז זה יצא חצי. אלב זה A. לקחת חצי קופה. ואם יצא שין זה שטל. זה תוסיף פרוטה, תוסיף מטבע ותעשה עוד סיבוב. אם כן, המשחק הוא כזה, נון נישט, לא יצא שום דבר. ג' גנץ, לקחת כל הקופה. אלב, חצי קופה לקחת. שטל, תוסיף עוד פרוטה ותעשה עוד סיבוב. בא רבי אליעזר מוויזניץ' ואמר, תדע מה אפשר ללמוד מזה. סביבון קטן שמסתובב, עדיף לפרסם את הנס על ידי סביבון קטן שמסתובב, ממודעה גדולה וענקית של פוסטר מדיה. למה? זה הסביבון מסתובב. המודעה הזאת עומדת כאבן שאין לה הופכים. היא לא תפרסם את הנס כמו שמסתובב. מה הפירוש? יש בתי כנסיות, כמו כאן, ברוך השם, מלא כמעט עד 0 מקום, כמעט. לא כמעט, ממש ברוך השם, כבר בחוץ יושבים. מקום קטן, אבל מסתובב. זה מפרסם את הנס. ממקום גדול יש בתי כנסיות. אתם עוד לא ראיתם איזה בתי כנסיות. יש כאן בארץ. יש להם חשבונות בנק שרק כל הזמן עולים, ויש אנשים גזברים מיוחדים רק לבדוק את המדד שם. מה נהיה עם הכסף? יש שם טורים של ספסלים שכתוב, לא מספיק האותיות באנגלית, המספרים, יש גם אותיות באנגלית, איך לסמן את הטורים. ובקושי מניין יש שם. בקושי מניין יש שם. יום הכיפורים, אז יום הכיפורים הבא עלינו לטובה. זה הבית כנסת ההוא שם. דבר חי שמסתובב, הזה הקטנצ'יק הזה מפרסם את הנס של חנוכה, יותר גדול מכל המודעה הגדולה שיש שם. תדע גם אתה יהודי. יהודי פשוט, שנלחם בפשטות על כל דבר בדת. קשה לו, כבד עליו. עכשיו חנוכה, כל יום ספר תורה. זה לא שני וחמישי. כל יום יש בית הכנסת ספר תורה. יום שני, ראש חודש. יש לך 2 ספרי תורה. גם חנוכה וגם כן ראש חודש. יש לך זמן, צריך להשקיע בזה זמן לבוא לבית הכנסת.
והוא נלחם, קשה לו, הולך לישון, קם בבוקר מוקדם, לא להפסיד, ויודע שהזמן הזה זה זמן רוחני, זה זמן של תורה, ויודע שאם הוא צועק לקדוש ברוך הוא בלב בזמן הזה ובפה, אז יורד עליו אור מלמעלה, והוא זוכה לאור הגנוז. יהודי שהולך בצורה כזאת, יזכה לאור. זה אחד שמתנועע, זה סביבון שחי, שמתנועע, אפילו שהוא קטן. זה יותר טוב מאדם שיודע וחכם ולמד כבר הרבה ספרים, אבל הוא שלם עם עצמו. אני השלמתי את עצמי, ברוך השם, למדתי, יש לי זה, אני בסדר, לא מתעורר. תתעורר, תתעורר, אפילו שאתה קטן, כמו שאתה קטן, אתה חשוב לפני הקדוש ברוך הוא יותר מזה שחושב שהולך עם השס בראש שלו, ועם הפוסקים בצד שמאל שלו, אבל הוא שלם עם עצמו, שלום יהיה לי, אני מסודר, אין מה להתעורר. לכן הקדוש ברוך הוא חפץ במי? במי שהוא קורא אליו. במי שמרגיש את עצמו צמא כעבד ישאף צל. ריבונו של עולם, אני רוצה את האור הזה של הקדושה של החג הזה, אורו של משיח. ובכן נסיים. חג החנוכה, חנוכה, חנו בכ"ה בכסלו. חג הזה חג גדול מאוד. ההערה יורדת כמו בזמן מתתיהו בן יוחנן כהן גדול, אורו של משיח. לא שטויות, זה לא חג האורים שהמציאו מי שהמציא. זה לא חג של פסטיבל הסביבונים, כמו שאחד הראה לי פתחו בהרצליה השנה שם, פסטיבל הסביבונים, שטויות ואבלים. אלא זה חג שעליו נחלקו בית שמיים ובית הלל, איך מדליקים נרות חנוכה. וההלכה היא מוסיף והולך. מהחג הזה אני מתקדם, מוסיף והולך. כבר ממחר, שעה לפני ההדלקה, אני אוסף את הילדים, אוסף את כל בני הבית, ביחד מסדרים את הנרות חנוכה. בירושלים בתי המקוואות פתוחים בערב חנוכה, הולכים למקוואות לפני נר החנוכה, מי שיכול, מעלה גדולה. אחר כך בא טקס שלם, לפני, תכין את עצמך, כן, שב חצי שעה על השעון. אחרי חצי שעה זה כבר הערה אחרת, מסתלקת הערה. העיקר זה החצי שעה הראשונה. נשים היו באותו הנס ונהגו שלא עושים מלאכה, אישה לא עובדת בזמן הזה. כל זמן שהנרות דלקות לפחות חצי שעה הראשונה, לא מחבסת לו כלום. שתשב בבית עם כולם יחד. יושבים לראות את הנרות חנוכה. שב, תשיר מה עוצור ישועתי, יעצל יונה מחכה, בדמעתה לך מפקה, תשמח בך המלכה, בשמונת ימי החנוכה. יש כל כך שירים יפים. כך תתחיל לשיר, תתחיל לזמר עם הילדים, חלק סופגניות, חלק מטבעות, תעשה שמחה בזמן הזה. כפי ההכנה תזכה לאור הגדול. זה התחלה חדשה שתלווה אותנו לכל השנה כולה. ויהי רצון שכבר בעזרת השם יתברך בשנה זו וכבר מחר כעת חיה נזכה לאורו של משיח צדקנו בקרוב. חנוכה שמח לכולם. רבי חנניה בן הקשיא אומר, מרכז מתוק מדבש, ארגון עולמי להפצת לימוד הזוהר הקדוש ותורת הנסתר. מתוק מדבש הוא פירוש על כל הזוהר הקדוש מילה במילה, שהתקבל באהדה גדולה בקרב כל חוגי ישראל, ופתח את הלימוד בספר הזוהר הקדוש לכל בית ישראל. רשת שיעורים עולמי, מערכת שיעורים מסועפת וענפה חובקת תבל, מזכה המוני לומדים בהם גם בעלי בתים העושים לפרנסתם, לזכות אף הם בטעימת מה מעילה לחיים, וללמוד בספר הזוהר הקדוש וכתבי האריזל. מרכז מתוק מדבש כולל פעילויות של רשת כוללים, הפצת שיעורי זוהר בתקליטורים, הפצת קונטרסים, הכשרת מגידי שיעורים, הפצת ספרים לבתי כנסיות ומדרשות בחינם. ניתן להזמין את ספרי הזוהר הקדוש עם פירוש מתוק מדבש 22 כרכים בטלפון 02-50-222-33. שיעור זה שלפניכם נמסר על ידי הרב הגאון יצחק כהן שליטה, מגיד שיעור ותיק במערכת השיעורים של מרכז מתוק מדבש. לפרטים 054 47 69 506